בוקר טוב ושבוע טוב לכם, כמה כיף לראות אתכם, כאילו שאני רואה אתכם וכאילו הכל בסתם. מה שלומך? יוסי וידר, אחי וראי היקר. איזה כיף לפתוח את הבוקר עם אחי מנחם אהוב ועם כל המאזינים והצופים שלנו בערוץ 20. השתבח שמולד. אמן. רגע, שנייה, בוא נברך את זה. שבוע טוב, מזל טוב, אליהו נביא זכור לטוב. אמן, אמן, אמן. וספר דברים, כמובן, הספר שצמוד אליי, לרפואת הרב יושיע יוסף פינטו. רציתי, את הכיפה אפשר להוריד בינתיים. אתם יודעים, רציתי להגיד לכם שאין לי פרומטר. כי זה אופן כזה צנוע, מגניב כזה בקריאת אתא. ואגב, גם לא, אני לא יהיה מוכן שיהיה לי פרומטר. למה? כי מה, אני נראה לכם גנץ? לא, אני רוצה לדבר מה שיוצא ממני ככה, בלי פילטר, כמו שאתם מכירים אותי בפייסבוק ובכלל. אבל יש בחיים. שיטה. אנחנו מדברים, אומרים את האמת שלנו, ולא לא מצנזרים את עצמנו. איך שאנחנו, ככה אתם מקבלים אותנו. מנחם, למה סתם אתה אומר? למה? יסתכל. בוקר טוב, צופי ערוץ 20. אני שמח להיות פה ואני מתרגש. ידעתי שאתה בעיה, וידר. ידעתי שתתקיל אותי ותביך אותי פה לעיני לפחות איזה 3-4 מיליון צופים כרגע. אני מתעדכן כל פעם. אתה רוצה להתחיל קצת עם איזה כותרות על הבוקר, וידר? יאללה, תביא כותרות. או שאתה רוצה לדבר עליך קצת, משהו. אני לא רוצה... בוא, אתה יותר מעניין אותי מהכותרות. מה שלומך? קודם כל, אל תתייחס. איך עוד קומיקאי כמוך שחי את הבמה, נושם את הבמה, ישן את הבמה, יש לך קריאת שמה שעל הבמה גם לפני שאתה ישן. איך אתה מסתדר בחודשים הארוכים האלה בלי במה? איך? תספר לנו. האמת היא שקיבלתי במה מהקדוש ברוך הוא נכדה. ואת כל מה שאני משקיע בכל עם ישראל בתקופה הזאת, השקעתי בנכדה, עשיתי לה, אני עושה לה הופעות, אני עושה לה סטנדאפ. בריאה כמה שהיא חמודה, אי אפשר להראות את התמונה שלה פה, חבל לא הבאנו. כפרה עליה. אבל באמת, זאת תקופה מאוד מאוד מאתגרת, כי בן אדם שרגיל כמעט ערב-ערב להיות בשמחה ולשמח אנשים ואנרגיות של היי, ופתאום הכל נעצר, אבל הדבר הכי גרוע שקרה זה שנעצרו, אפילו אם רצית לעשות הופעת התנדבות. כן, אני יודע. ללכת לאנשים בבית חולים, לשמח, גם זה נסגר. זה הכי כואב לך. זה לא הכי כואב. למה אני אוהב אותך? כי זה הדברים שהכי כואבים לך, שאתה לא יכול לשמח אנשים בהתנדבות. בבקשה, איפה עוד יש אנשים כמו יוסי וידר? אם תמצאו, תספרו לי. יש הרבה. אבל אני... זה משמח אם יש הרבה, זה מאוד משמח. אבל הקטע שההתנדבות הזאת לשמח אנשים, אתה יודע, הקבלה בסוף אתה מקבל. אתה נותן, אבל אתה מקבל. בהחלט. השמחה הזאת שאתה הולך לאנשים במחלקה אונקולוגית, או לא משנה, בכל מחלקה, ואתה יודע מי כמוך ביתי לדברים האלה, ואתה יוצא משם, כאילו נתנו לך צ'ק מיליון דולר, וזה לא יאומן, זה יותר מכל כסף שבעולם. והזכות הזאת נלקחה מאיתנו, ואני מקווה שבימים הקרובים זה יחזור. את השם יתברך, אני רק רוצה להגיד לך ש... לא יעזור לך, אתה לא תיכנס לפינה של הישראלי יפה, כי אתה איתי פה. אתה ישראלי יפה, אבל אתה איתי פה. לא תיקח את הישראלי יפה שהכנו לכם, איזה ישראלי יפה. חכו. אתה רוצה נעבור בינתיים על איזה כמה כותרות? יאללה, תן כותרות, תן שיטן חדשות. את עיני ואת עיניה של לימור מערוץ 20 המדהימה. כן, בואו נראה. אתה רואה את הדבר הזה, וידר? כן. ככה, ממבט ראשוני זה נראה כאילו שום דבר מיוחד. אבל כשמתעמקים, מבינים שהתקשורת הישראלית, חוץ מערוץ 20, היא, סליחה על הביטוי, היא איומה ונוראה. הינדוס התודעה של התקשורת הישראלית, אין לו גבולות. שים לב, כשהם עושים דיאגרמה של, אתה יודע, כל ילד מסתכל ואומר, רגע, ישראל, זה על החיסונים, כן? אומר, רגע, ישראל קצת, חיסנה קצת יותר מבחרן וקצת קצת יותר מאיסלנד וטיפה יותר מבריטניה. אז הם לא מרחיבים אפילו... הם כל הזמן דברים על החרדים, חסר להם לימודי ליבה. הם לא מרחיבים את הסטריפ של ישראל, שיבינו ככה קצת דגש שישראל מובילה. פשוט מדהים, אגב, זה מערכתי וזה סדרתי. ויש עוד אחד שלא יודע אם אפשר להראות אותו, עוד דיאגרמה כזאת ששקרית, שמהנדסת תודעה, אבל לא יודע... הנה, כן, אפשר להראות אותו. פעם זה על הבחירות. שים לב את ה... אתה רואה את המרחל הכחול של ביבי, את הכחול? כן, כן. ה-29, שזה הכחול, הוא יותר קטן מ-21, במידה... יאללה. חמד הלצנים מתחבר,
יהיה לו 21 לפי הסקרים, כמובן, כל... אז האדום יותר גדול מהכחול. עכשיו, אם אתה שואל ילד חרדי, שהוא לא למד לימודי ליבה, כי כל הזמן ליבה ליבה, והוא מסתכל ואומר, מה זה? 21 קטן מ-29, אז למה האדום גדול מ-29? הקיצר, אתם מביכים, אתם מביישים את עצמכם, מנסים להנדס לנו את התודעה, ולא יעזור לכם כלום. 29 זה יותר מ-21, ויודעים מה מדהים? שזה יהיה הרבה יותר מ-29 בבחירות האמת. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משפט בעניין הזה, לחולדאי, מיוחד לחולדאי, ראיתי את מסיבת העיתונאים הנוצצת שהוא עשה. ואני שואל אתכם, אותך, אח שלי, מני, ואת כל המאזינים, איזה איש, בן אדם במדינת ישראל, בוחר באיש עם מסיבת העיתונאים שלו, מראה כמה הוא עצבני, כמה הוא כעוס, כמה הוא מתוסכל, כמה הוא לא נחמד. מה אנחנו רוצים? אזרח קטן ופשוט כמוני, את פניה. רוצה מנהיג שיחייך, שיגיד דברים טובים. סליחה שאני אתכנס לך לדברים. תיכנס חופשי, מה? חולדאים מוצאים מני ישר את כל הזה, בא לי לנבוח, זה מתחבר לדברים שהוא אוהב לאכול, אבל בגדול, שהם אוהבים להגיד את הביטוי הזה, ארצי שינתה את פניה. וגם איזה... מה זאת אומרת ארצי שינתה את פניה? עכשיו, פניה של ישראל, כמו שאתה רואה אותי, יוצא פריפריה, צאצא ליוצא מרוקו, גם אתה יוצא פריפריה, אבל אני שנייה אתחבר ל... אני גם מרוקאי אמיתי, אורגינל. אבל בגדול, הפניה של ישראל שמתגעגעים אליה, זה הפנים של אבא שלי, עליו השלום, שעבד כמו חמור בשביל להביא פרנסה, בקושי מינימום אמצעים, וגם, בוא נדבר על הפריפריה היותר רחוקה, על ירוחם ועל דימונה, ועל זה שאנשים חסרי אפשרות, חסרי הזדמנויות, שמי שרוצה להתקדם, היה חייב לעזוב את המשפחה שלו ולעבור למרכז איכשהו, וכל המשפחה שם מתפרנסת ממפעל עופות לאורך שנים. בגדול, כשהמשפחות התרחבו והתחילו, יש הרבה בוחרים עכשיו לאנשי הפריפריה, והצביעו למי שנכון להם להצביע, והוא קידם אותם, והיום אתה רואה אין ספור אקדמיים ומשכילים מהציבור הזה שיצא מהפריפריה, המזרחיים ברובם, והם עכשיו הם במוקדי, חלקם נמצא גם בפוליטיקה, ובמוקדי הכוח וההשפעה, אז זו הארץ שהם לא רוצים לראות. אני רוצה להוסיף גם את ההורים שלי, אתה יודע, האשכנזים, ניצולי שואה, הרומנים, באו לארץ, באמת, עברו את כל הקושי שבעולם, אבל תמיד היה להם, ברוך השם, הכל טוב, תמיד אופטימיות, ככה גידלו אותנו, תמיד שמחה, במצבים הכי קשים שהיו, תמיד אתה יודע שבטירת כרמל הרומנים הגיעו לפני המרוקאים? אני חושב בה קצת, לא בהרבה. הרומנים הגיעו לפני העיראקים בשנות ה-50, אחריהם הגיעו העיראקים, רושים ביחד הגיעו בשנת 52 ככה, ורק אחרי, רק ב-64 המרוקאים, 62 סליחה, המרוקאים הגיעו, אז הרומנים הם קודמים לנו בטירת כרמל. אבל הרומנים והמרוקאים והעיראקים, באמת, גם אשכנזים שהיו בפריפריה, תמיד היו ביחד, אתה יודע, חיו ביחד, לא היה כזה דבר, הבדל בין ספרדי, הכל משפחה אחת, אני למשל, כל רוב החברים שלי. באמת, אני, הייתה אחווה, אני זוכר את ההורים שלי עם השכנים הרומנים, ובכלל, הרומנים בטירת כרמל, בכלל לא היה שום שיח על זה של משהו, של עדות, עדתי. אבל גם היום יש אחווה, אבל יש תקשורת, כמה ערוצים שלא רוצים להגיד, לא רוצה להגיד את שמם, שמנסים לעשות הכל מהרגע שהבן אדם קם בבוקר, שלא יהיה שמח. ואנחנו עכשיו בתוכנית הזאת, רוצים לגרום לאנשים שיבינו שקמת בבוקר בריא, תגיד תודה לקדוש ברוך הוא עם כל הצרות, יהיה טוב. תשמע, אבל אתה צריך קצת להתעצבן על הבוקר, כי יש על מה, יש אנשים שמעצבנים אותנו, צריך קצת לדבר על זה, ואתה יודע, לא תמיד האחווה אמרנו את זה, אבל תמיד היו את האלה שגרו בכרמל, ומצד שני צפון תל אביב, שקצת הרגישו, ואולי עד היום גם, מרגישים קצת מעל האחרים, אבל זה... אבל גם בתוכנית שלך, מה אתה עושה? אתה בא, יש לך פינת האיש הטוב, פינת הזה, דברים טובים. העניין הוא שברוב ערוצי התקשורת לא רוצים לספר
את, או להציג את הפן היפה, כל, יש כל כך הרבה דברים יפים, שבאמת יש לנו סיבה עם כל הבלגן לשמוח, ואנחנו בקרוב, בקרוב, אנחנו הולכים לקראת יציאה מהתקופה הזו. אמן, אמן. אבל למרות זאת... אבל זה בזכות מפאי, בזכות מפאי. ככה אומרים עכשיו הספורט. אבל למרות זאת, מפאי... מסכה, מרחק, עד שניצא לגמרי, עם ישראל. אני אוהב אתכם, כפרה עליכם. כפרה עליך, ועכשיו נעבור לעוד איזה כותרת שצדה את עיניי, בואו נראה. קצת לעצמם. אוקיי, אתה מזהה, אתה מכיר את האנשים החביבים האלה? הסרטון היה אמור להיות יותר ארוך קצת, משום מה התקצר, אבל אתה מכיר אותם במקרה? זה הכוכבים שלי בטיקטוק, אני חולה עליהם. הם הסמל של השמחה, של הטוב. פעם ראשונה שראיתי אותם, ראיתי אבא חרדי, חבדניק, כזה חמוד עם הבת שלו, שהיא אחות בבית חולים, שעושים סרטונים מדהים, כבר ישר ביד דאגתי בקשרים שלי לסדר להם אייטם בערוץ, ברשת, סליחה, בתוכנית בוקר, אבל זה לא יקרה אותי. עכשיו כל דבר יקרה פה, רק אצלנו. אז יש להם, מוצאים סרטונים מצחיקים בלי סוף, ואני כבר הפך להיות חברים טובים, במיוחד אני ואליעזר, כמו אחים. אז הם איתנו על הקו? אכן. או, אילה, אילה. אני פה, אבא פה. אליעזר? אליעזר. אליעזר יעלה, אנחנו... זה אבא שלי קוראים אליעזר. נכון. עד שאליעזר יעלה, אנחנו נדבר עם אילה. אילה, מה שלומך? אני בסדר, ברוך השם, אני פשוט לא רגילה להיות בלי אבא, אני לא יודעת איך זה יסתדר. אבל הוא אמור להיות על הקו משום מה, אבל טוב, אנחנו מקווה שיעלו אותו. תכף. ספרי לנו כאילו מה, איך הגעת לזה, לסרטונים, הטיק טוק הקוראים שלכם, איך? את יודעת שאני הולך להראות את הסרטונים שלכם לאורך כל התוכנית, קחי את זה בחשבון. איזה כיף. קודם כל אתה מחמם את הלב עם התוכנית שלך והתכנים שלך, אז אני חייבת קודם כל לפרגן לך, אני גם רואה אתכם וזה כיף גדול. אז קודם כל תודה רבה על השבוע הטוב הזה שאתם פותחים. ואני אגיד על הסרטונים, שזה התחיל ממש במקרה, שאחות שלי הקטנה פשוט אמרה שזה פלטפורמה שיכולה להתאים לשטויות שלנו ולצחוקים שלנו ולהומור. אז אנחנו נכנסנו לזה, וכשאבא הצטרף לזה, ואתה יודע, דמות חרדית שם בתוך כל הפלטפורמה הזאת, זה היה ממש כמו זה פיצוץ ברשת, ומאוד התאהבו בו ונדלקו עליו, והרגשנו שזה יכול להיות אחלה דבר לקירוב לבבות, לשפור סטיגמות, ואנחנו ממש נהנים מהתגובות החיוביות שאנחנו מקבלים שם, זה כיף גדול. אילה, אני רוצה לשאול, זה יוסי וידר, רציתי לשאול אותך, בטח אבא הוא לא פעם ראשונה עכשיו איתך בסרטונים, הוא בטח איש שמח מטבעו ואיש שאוהב הומור. נכון. אז ספרי אז לנו אז קצת האמת, עליו. האמת שהחברי ילדות שלי, כשהם ראו אותנו, אנחנו חוזרים בתשובה, אבל כשהם ראו אותנו עושים את הדברים האלה, הם לא התפלאו. הבית שלנו תמיד היה בית כל כך שמח, עם צחוקים, ובינינו בפנים, תבוא לארוחת שישי, אנחנו כבר הזמנו את מני, הוא צריך לבוא בעזרת השם, אבל תמיד יש צחוקים סביב השולחן, והשטויות שלנו עם אחי, כל האחים, זה ממש, בטבע שלנו, וסבתא שלי עכשיו, אם רואים ברשתות, גם נצטרפה, זאת אומרת, זה ממש בגני, בתא המשפחתי. אז עכשיו זה בלבוש של חבדניק ושל חוזרים בתשובה, אבל הכיף הזה לגמרי הוא מהבית. אבא שלך עולה מאורוגוואי, אם אני לא טועה? נכון, מאורוגוואי. וואי, איך זיכרון, ישבתי איתם לפני איזה... אני מת לדבר איתו, מה, הוא לא יהיה בשידור? אני מתגעגע אליו, אליעזר. בטח הוא, יש לו את המבטא של האורוגוואי, שהוא... כל הזמן מדברים על הרבי מלובביץ' ועל הכתבים שלו, והוא... אני אוהב מאוד את אליעזר. תגידי, ניקח את השיחה למקום... את יודעת, לפעמים יש כאלה ש... לא יודע, מהמגזר, שלדעתם, יש כאלה אנטים האלה, לדעתם לפעמים ההומור נראה להם קצת מעליף, פוגע, או לא בא להם טוב כשמחברים איש דתי או זה עם
עם קצת צחוק, עם... אתם מקבלים איזה ביקורות כאלה? שמעת על זה פעם? אז או... קודם כל, תראה מני, מי כמוך יודע, ביקורות תמיד יהיו, תמיד יהיה לאנשים מה להגיד. מאוד חשוב שאתה עם עצמך תהיה כנה מאיזה מקום אתה יוצא לסרטונים האלה. ואנחנו תמיד עושים בדק בית, לבדוק מה פוגע, מה לא. ואבא כמובן, אפרופו דיברנו על אבא, אז הוא כמובן קיבל את האישור מהרבי, הוא כתב לו מכתב, והוא קיבל אישור שהמטרה שלו זה להפיץ כמה שיותר את התורה, את ההומור, וזה מה שאבא עושה. יש את המכתב הזה, הוא גם שידר את זה כשהתארחנו באחת התוכניות המרכזיות, ואנחנו לא מתבשים להגיד, זה השליחות שלנו, לשמח, לקרב לבבות. ממש אני, מרגישים אני, את זה, אז ביקורות תמיד יהיו, צריך להתגבר. אני איתכם ב-100% וסחטן על הרבי עם ההומור שאישר את זה וכל הכבוד, ובהחלט מי כמו וידר שיושב פה לידי מבין עד כמה זה חשוב, וכמי שמתנדב, וידר במיוחד, להצחיק ולשעשע ולשמח אנשים במצבים קשים, אבל יש משהו בשמחה, נוסיף חיים. יש משהו בשמחה, שבן אדם בשמחה, אין לו, כל הטוב שולט בו, כל האנרגיות הטובות שבעולם. בשמחה אנחנו לגמרי נקיים, מכל רוע, מכל קינה, מכל דבר. וככל שבן אדם מבין את זה, ומבין את הדגש בלהיות שמח, הוא מקרב את העולם, ומה שאתם עושים זה פשוט, אני מחבק ומנשק את רבי אליעזר, שהוא עושה את הדבר הנכון. אתה לא יודע איזה איש חמוד הוא. אני כאילו כל הזמן מקנה בי שאני בקשר טוב עם אבא שלה, וזה פוגע, זה ככה, היא אליי קנאית, אין מה לעשות. כל הזמן, מה זה, מה אני, מה הייתי, מה הייתי? תעלו לנו את רבי אליעזר! אנחנו עוד נעבוד ביחד בעזרת השם, אין לי בכלל ספק בדבר. תגידי לי, אילה, מה... הכל טוב ויפה ומגניב ושמח ומלא לייק, ים לייקים וים סבבה ורעיונות בתוכניות טלוויזיה שמיליוני צופים כמו עכשיו, ותגידי מה המטרה קדימה, כאילו איפה את רואה את עצמך ויחד עם אבא בעתיד, כאילו מה לכבוש את הבמות, מה? אז תמיד היה לי חלום משחק, תמיד הייתי בתור צעירה, זה היה חלום שלי קהל, ותמיד אהבתי את זה. ואיכשהו מפה לשם החיים קצת השתיקו לי את זה, וקצת כנראה אולי מחוסר ביטחון או מכל דבר כזה או אחר. ואתה יודע, הקדוש ברוך הוא, כשהוא מביא לך משהו שטבוע בך, הוא ייתן לך את הדחיפה בסופו של דבר על הפכה ועל חמתך שתעשה אותו. אז כרגע זה הטיק טוק, בעזרת השם הראש שופע ודברים יצירתיים. אנחנו כרגע מעמוד הפייסבוק העלינו תוכנית בשם מתחברים עם אילה ואליעזר. אנחנו תמיד מנסים לכתוב חומרים גם מקוריים שלנו ולא רק להסתמך על סרטונים. אז כל הזמן אנחנו שופעים, מחפשים בעזרת השם, אתה יודע, תבוא פלטפורמה ותיקח אותנו לייצג דברים, להביא דברים. יבואו לכתוב איתנו, אנחנו ממש רוצים לבוא עם משהו מקורי, ובעזרת השם שיהיה אפשרות למופעים, אז יאללה, שמיים עם הגבול אצלנו. אחרי הקורונה, הכל יקרה בעזרת השם, ועוד שאלה, יש איזה דור שלישי, את הולכת, יש דור שלישי, זה סבתא, את דור שלישי, אבל יש דור רביעי של הילדים שלך, שהם הולכים להצטרף לסרטונים, אתה אישיו ככה, או שהם כבר הצטרפו, האמת זה מצחיק, לפעמים הם ממש מבקשים, אם את תצטלמי איתנו לפני כמה זמן, הם... הם ממש שיגעו אותי לעשות סרטון ביחד, זה מדבק, הצחוק הזה, הכיף הזה, הוא מדבק, אבל לפעמים זה גם בא לחשבונם, אז כשהם רואים שאני הולכת לאבא, מה, עוד פעם אתם, המחורים האלה? אז גם הם צוחקים עלינו וגם הם איתנו. אילה, תגידי, את אחות במקצועך. נכון. איזה אחות? אז אני רוצה לשמוע משפט אחד, איך השמחה הזאת באה לידי ביטוי כשאת מול החולים. אוי, תקשיב, קודם כל, אני מול יולדות, אז זה פחות כן, עניין יולדות. של חולים. אבל אחרי יולדות, זה כמובן, בריאים, אתה יודע, הנפש היא קצת מטעתעת, אז תמיד, וואי, ברוך לך, אם הייתי יכולה לצלם את זה, שאני רק מעלה להם חיוך וצוחקת איתם, ומקלילה להם את המציאות של אחרי, זה ממלא אותי. אני מרגישה שזה ממלא אותי, ואני צריכה לעשות עם זה משהו. הרבה פעמים אני תופסת את זה שם, וזה כיף, זה פשוט להרגיש שזה צבוע בך. על אילה אפשר להגיד שהיא רואה את הנולד. נכון? מנחם, אני אומר, אמרתי פה משהו דוי משמעי, אתה ישר רצפצל על אופצה, הבינה. לא, אני בהמשך למה שאני רוצה להגיד, אני באמת כפרה עלייך, ואני לא מכיר אותך. כבר התאהב, נו, הוא כבר התאהב. חכי שהוא יראה את אליעזר. ובסוף הרעיון הזה, ושתראי את אבא שלך, תני לו חיבוק גדול, ואני בעזרת השם ניפגש,
תודה. אני מבקש מערוץ 20, מהחברים שלי הטובים מערוץ 20 עכשיו, מהקונטרול, שיראו לנו קטע שלם כרגע, ואחרי זה בהמשך נראה עוד קטעים. קטע שלם של הילה שלם, בבקשה. של הילה שלם, אה, נכון, הילה שלם. לכם, אני מציע לך לארח אותם פה. תגידי, את משפחה של בגד ים שלם, או שאתה כאילו... תארח אותם פה. שמה שלי, ברור שאני ארח אותם. חייב. תודה רבה, הילה, היה חסר לי אליעזר, אבל אנחנו עוד, את יודעת. כן, הוא משאיר לכם טעם שלו, זה כל בסדר. תודה רבה, ובהצלחה גדולה. תמשיכו, תמשיכו, תמשיכו. שבוע טוב. רק שמחה. ביי, להתראות. איזה תענוג, מנחם. אתה כל כך יודע את מי לראיין בתוכנית שלך, חוץ ממני שנפלת, אבל האחרים... אני מלקט אותם ככה, גם הפינה הזאת של... כמעט כל מרואיינת בתוכנית הזאת יכול להיות בפינת הישראלי היפה. אתה מסכים איתי, נכון? אני מסכים איתך, ואני אומר, תגידו, מה יש לכם לחפש בערוצים אחרים? בין 10 ל-12, כל מי שפנוי, שיהיה עם מנחם כל יום, תאמינו לי. כמה אני אוהב אותו, הרב אמר לי שצריך לקרוא לי מנחם לפחות פעם ביום, והוא כבר קרא לי 3 פעמים. אני המצאתי לך, מאז שאני קורא לך מנחם, כל המדינה קוראים לך מנחם. כן, אתה יודע שעד גיל צבא הייתי מנחם, אחרי צבא, מישהו קרא לי מני, ואז ייחס את המשפחה. אתה גם מנדל, מנחם מנדל, ואני גם מנדל. אני השם של המשיח, אני השם של הרבי מלובביץ', אל תראה, יש... אפשר עכשיו להראות את הסרטון לפני שנעבור הלאה, סרטון שלם של, של אליעזר והילה? אפשר? תראי, יפעת, אני סתם, אני, תראי מה מלא, את מאוד מוכשרת, את מסוגלת לעשות כל מה שתבחרי בחיים. באמת? באמת, באמת, כל מה שלא דורש חוכמה, יופי או כישרון. כן, את נגיד יכולה להיות פקידה בבנק. פקידה בבנק? אה? עם פרוטקציה קשה את נכנסת. אני אמרת לך, אל תדאגי. טוב, זה היה סרטון עוד קצר. גדולים. בהמשך אנחנו נראה כל אייטם שניים, נראה עוד סרטון של אני בא להגיד הזוג, אבל זה לא זוג, הצמד, הצמד, זאת אומרת, האבא והבת המקסימים. ונשקים אותם. כן, ועכשיו אנחנו נצא להפסקות קצרה, וכבר שווים, אל תזוזו. דיר בלק, תבואו, תבואו. תאם עליהם. כבר... חברים, תודה שנשארתם. בזמן שהייתם בפרסומות, התעדכנתי שיש איזה בן אדם בשם דוד, שהוא הצופה 3 מיליון של התוכנית הזאת. ראש הממשלה, מה דעתך על הצופה 3 מיליון? צופה 3 מיליון הוא מסמן את המחוסן 3 מיליון. זה עניין של ימים בודדים, ושלושה מיליון איש יהיו מחוסנים. וזה בזכות... מנחם הצדיק. עכשיו שמעתי שאחד בשם יחזקאל נטש, ואנחנו עוד פעם ירדנו ל-2, 9, 9, טוב, אחרי זה אנחנו נתעדכן. עכשיו יש לנו על הרכב מישהי שאני מה זה אוהב, כאילו, אתה שמעת על התוכנית לאטמה? בטח. שאני הולך להיות מגיש וכותב וזה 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 וזה, ואתה גם... תוכנית נדירה. אתה תהיה חלק מזה, סתירה ימנית בועטת, בלי חשבון, ויש לתוכנית הזאת גם עורכת. שאני הפכנו להיות חברים, ואני מאוד מאוד אוהב אותה. וחוץ זה שהיא עורכת, היא גם עיתונאית מהמבריקות, ואני לא אומר את זה סתם, מהמבריקות שיש בישראל. אני ראיתי אותה בשידור בארצות הברית, נותנת בראש, אתה יודע, היא גם מצפון אמריקה, אז יש לה את האנגלית שכמעט כמו שלי, נותנת בראש, והיא מג'רוזלם פוסט, והיא מישראל היום. וקוראים לה קרולי. אני רצתי אותה עוד לפני שהכרתי אותה, ועכשיו אני מעריץ אותה יותר. בוקר טוב לקרולין גליק. בוקר אור, מני, מה נשמע? איזה חושב, אתה שומע טוב. את המבטא קצת? אתה שומע קצת מבטא צפון אמריקאי? נעים. אתה שומע כמו... אני שומע, ואני רוצה להגיד לך, אנחנו מכירים לא אישית, אבל דרך מני אני שמעתי עלייך דברים שאת באמת תותחית על. אני לא מסתיר את אהבתי והרצתי לאנשים, אני אמרתי את זה כשנפגשנו, כי אתה יודע, אין בתקשורת שלנו... מספיק אנשים כמו קרולין לצערי, אז אתה רואה אחת כמו קרולין, אתה קרו לך, תנו לי עוד, תנו לי עוד ממנה, לשמוע אותה. אז קרולין, בואי נדבר קצת, על מה את רוצה לדבר? את מחליטה. תחליט, תקבי, את קובעת הרעיון. תגידי, על מה? על אטמה, על המצב, על הבחירות, על המרכז, המגוחך, על מה את רוצה לדבר? אתה יודע מה? בוא נדבר רגע על אטמה, כי למה לא? ואחר כך אנחנו יכולים לעבור לעולם הגדול.
קודם כל, אני רוצה שכל הצופים ידעו שהשוט ששיחק לנו בחודשים האחרונים, שהצלחנו לגייס את מני, הסייג, התותח, להיות כותב, מגיש בלטמה, ובעזרת השם אנחנו עולים בהמשך החודש לעונה שנייה בערוץ 20, עם הכוח המוגבר הזה שנקרא כוח מני, ואני מקווה מאוד שכולם יראו, כי זה באמת חשוב, זה משימה. הרי אתה יודע, אני לא סטיריקנית, אני לא הומוריסטית, אבל אני מבינה שאחד שאנחנו נמצאים כבר לפחות מאז 93, ואני חושבת גם לפני כן, בתחילת תאריך אוסלו הארור, במלחמת תודעה, ושאחת מהדרכים ש... השמאל, הפוסט-ציוני, בונה את התודעה הכוזבת שלהם לגבי ישראל והפלסטינים, לפי ישראל היא הפושעת, ושנולדנו בחטא, ושהעם, הארץ הזאת נגזלה מהעם המומצא הפלסטיני, זה דרך טרור אינטלקטואלי, שכל מי שבעצם לא נמצא בהפגנות בלפור דהיום, ובהפגנות שלום עכשיו דאז, אז הוא בעצם בן אדם רע, הוא בן אדם מחרחר מלחמה וכו'. וכבר לפני עשור שהקמנו את לטמה, ההיגיון שעמד מאחורי הדבר הזה, הוא שאנשים לא מפחדים מהדברים שמצחיקים אותם. וככל שאנחנו נוכל לבנות תוכנית סטירית, שחושף את האמת על העולם שלנו וגם כן על העם שלנו, העם הטוב שלנו, ועל התודעה הכוזבת שבונים לנו סביב מחבלים כמו ערפאת ועבאס וכולי, אז אנחנו נוכל גם לנצח בקרב המכריע הזה על התודעה הציבורית בישראל. כי זה באמת, אני אומרת שעל פי ההחלטה של העם הזה יישק דבר, לא רק בישראל, בכלל העולם. ועל כן אני באמת רואה חשיבות, אם אפשר לא להפריז, אבל יש כאן כלי במלחמה שבעיניי הוא כמו סיירת מטכ"ל בקרב על התודעה. ואנחנו כל כך שמחים שהצטרפת למאבק הזה. אני שמח לא פחות. ואל תערכי אותי, אני הולך להיות מאוד מאוד נשכני, אז אל תערכי אותי חזק, הגברת העורכת, אני מבקש. יוסי וידר, נו, מה דעתך? אתה רואה, אמרתי לך שמדובר פה, היא התחילה עם להטמה, והיא כבר חשפה, אם הייתי נותן לה לדבר, לא עוצר אותה, גליק, קרולין מדברת עד שעה 4 בערך, פחות. חלום, חלום שמתגשם, שעוד פעם, שיהיה שוויון, ולא ייתכן שכל התקשורת תהיה מגויסת לסתירה על הימין, צריך קונטרה, כי האמת בהומור, אתה יכול להגיד דברים בהומור ובאהבה, והם מחלחלים הכי נכון. למשל, אני כבר הצעתי לך מני על מערכון ללטמה, איך קובעים מי יתראיין, באחד הערוצים שאני לא רוצה להגיד את השם שלהם בערב. איך קובעים? אחלה רעיון. ואז, לא, זהבה גלאון, שלום לך, אנחנו רוצים אותך, אבל אנחנו רוצים מתקפה חזקה על נתניהו. את מוכנה? בטח, רק זה מה שאני אעשה. אלו, שלום, למי עוד? כל אלה בוחרים לפי זה, וזה יכול להיות מערכון מצחיק. מה הקטע שזה מה שקורה במציאות כאן? כן, אבל הסתירה משקפת את המציאות, אבל כרגע נותנים לנו מציאות שקרית. בלי ספק. קרולין, לא יודע אם צפית, אני בדיוק הראיתי את הגרפים השקריים של הערוצים הגדולים, איך הם מהנדסים את התודעה, שמראים ש-29 יותר קטן מ-21, ומיליון ומשהו חיסונים, זה כמעט כמו, בגרף כמעט כמו 20,000 חיסונים. זה במסגרת האינדוס התודעה. תגובתך. אני כבר למורת אורחם של חלק מהעמיתים שלי, אבל אני למשל בחודשים האחרונים פשוט קיבלתי החלטה שכפי שאני מחרימה את ה-BBC, משום שמדובר בערוץ תעמולה אנטישמי, אז אני החלטתי שמרבית התוכניות שמזמינות אותי, אני פשוט לא אבוא, אני לא מוכנה.
כי אני לא מוכנה באמת להיות עלי טענה, שגם כן הם מביאים בתוכניות בפריים טיים עלי טענה ימני, וכל התפקיד שלו באולפן הוא להיות שק חבטות. ראיתי איך הצבנו אותך, איך הצבנו אותך בפעם האחרונה, אני חושב, מי זה היה? צור? מישהו הצבן אותך מאוד שם ב... אני לא יודעת, אבל כאילו הם אומרים, החבר'ה אומרים לי, תשמעי, אל תתרגשי, אבל אתם יודעים, קודם כל אני בן אדם שלוקחת את הדברים מאוד ברצינות ומאוד ללב, אז אם אני לא בנויה ככה, אז הם מנגנים על זה, שפתאום קראו לי תכעס והיא תהיה נרגנת וכעוסה וזוהמת, ואז אני אומר, בשביל מה לי? הם מביאים אותי לשם כדי לעשות ממני צחוק, אז אני לא מוכנה. אמרתי, יש לי ברוך השם את הבמה שלי בישראל היום, אני לא זקוקה להם, אם הם זקוקים לימני, או שהם יתנהגו אלינו בכבוד, ואם הם לא יעשו את זה, אז אני לא מוכנה להשתתף בסיפור הזה. אגב, בהקשר להחרמה, אני שנים מנוי של ידיעות ממש מגיל, אני קורא ידיעות מגיל 10, כן? אני צורך, ולפני כחודש הפסקתי את המנוי אחרי שנים, זה לא פשוט לי, יום שישי בלי לראות את העיתון העבה עם שבעה ימים ושבעה לילות והמוסף, אבל אני מתגבר על זה, במקום זה אני קורא דברי תורה מהמקורות, ולאט לאט עובר לי, זה כמו גמילה. אני נגמל מכל עולם השקר הזה. אני גאה בך שבכלל אפשרו לך לבטל את המינוי. יש לי גיד שכבר כמה שנים מנסה לבטל את המינוי שלו לידיעות האחרונות, ופשוט מביאים לו את זה חינם כשהוא אומר שהוא לא ישלם. הם לא נותנים. לא פשוט איתם. ואני, יש לי אישה רומניה, כל פעם אני אומר לה, אני מבטל את המנוי, אבל לא, אבל אנחנו צריכים לקבל 100 שקל ממועדון טוב על המנוי, תעזבי אותי, אתה לא רוצה לי את העיתון הזה. קרוליין, כמה שנים את בארץ? במאי זה יהיה 30 שנה. עכשיו, את יודעת שאני שמתי לב שיש אנשים שהגיעו לארץ, למדו לדבר ללא מבטא, אבל המבטא שלהם יש בו כל כך הרבה חן, את מדברת, המבטא הזה... יש לו מבטא עדין כזה. כן, כן, המבטא עדין הזה. עכשיו, אני יודע מניסיון, למשל, את יודעת שיש הרבה אנשים, כמו פבלו רוזמר, שהם מדברים בחיים בלי מבטא, אבל כשהם מתראיינים בטלוויזיה או ברדיו, אז פבלו, למשל, לא הוותר על המבטא. ננסי ברנדס, למשל, שהוא מדבר, הוא כבר מזמן אין לו את המבטא, הוא פשוט אומר לסלמן, תעלה לי מבטא, אני מבקש, כמו ווליום, תעלה לי מבטא. וזה מבטא, קיבל תאימות מהחוקן הכי טוב בארץ. רגע, זה מדהים. אבל אתה ממליץ אותי שכאשר שאני אבוא לרעיון, שאני אדבר ככה, רק ככה, יש זה קולט. סימי ריגר, אגב, ככה, סימי ריגר, והמבטא שלו השתבש עוד יותר עם השנים. כאילו, הוא התרחק מהעברית עוד יותר. גם פלטו שרון, עליו השלום, גם, הוא שימר את המבטא שלו, זה חזק שמתי בן אדם מדבר עם המבטא, זה חודר בלב. מני, הוא יכול גם להשתתף במערכונים שלנו, היה עושים לי דבר הזה, הוא טוב. מה זה יכול? הוא ישתתף עם יוד, את יודעת מזה, אל תעשי את עצמך, קרולי, נו. רגע, תן לי את המבטא של... כן, אני פשוט מפחדת, הוא כזה טוב, אולי אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו בכלל ככה זה טוב. אנחנו לא נפסיד אותו, לא נפסיד אותו, חס וחלילה. רגע, תן לי רגע את נתן זך עליו השלום עם המבטא הגרמני. נתן זך. אני רוצה לומר על קרוליין את הדבר שהיא הרי עושה... ממש עושה נזק לכל השמאל עם הדעות שלה, וזה יכול לעשות רעידת אדמה פוליטית. ברבה ליוסי וידר במפגן חיקויים, ככה קצת מהארסנל שיש לו. קרולין, נעמת לנו עד מאוד, תמיד כיף לדבר איתך. גם אתם לי, אז תודה רבה לכם, ויום טוב, שבוע טוב לכל הצופים. אחלה יום, יום פטריוטי ולאומי, וציוני, שיהיה לך להתראות. מני, למה? למה הימניים האלה, כל מי שאנחנו מדברים איתם, שמחים על הבוקר? ולמה שאתה מביא את חולדאי, הוא עצוב ועצבני? מדובר פה, זה הבסיס של הכרת הטוב. הימניים ברובם רואים את הטוב, אומרים תודה על מה שיש. אלה, יש הרבה המון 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 המון, יש קצת שאין, על הקצת שאין הזה, הם עושים לך הפגנות בבלפור, על הטיפה הזאת שהם רוצים להרוס את המדינה באי סדר ובכאוס מטורף. אבל אנחנו עכשיו נצא להפסקה, להירגע מקרולין שהייתה אחלה. תחזרו אלינו, כי אנחנו פה,
ואין מקום יותר טוב להיות כמו אימני אסייד. דדי. אתה וידר, אתה, זה הקטע הזה שחקנו בפרסומות, אתה הרגת אותי. טוב, תודה שחסרת. אוי, אתה. בואו נראה קודם כל עוד סרטון של הצמד האהוב עליי, אליעזר ואילה שלם, ונחזור. האהובים. כזה שלא אכפת לו מה יגידו אחד קצת משוגע שמדובר במשהו יוצא דופן וחריג, בחמידותו. הם עושים שירות לעולם החרדי, כי פשוט זה בדיוק העניין, השמחה. זה חבד, זה המסר של חבד. לאהוב את הדת, לאהוב את המסורת, ובגלל זה, אתה יודע, בכל מקום בעולם הם נמצאים, מפיצים יהדות, זה לא בא טוב לחולדאי אמנם, אבל זה בא טוב לכל יהודי שאוהב את ארצו, את עמו, ואת השורשים ואת המסורת. חולדאי עוד לוקח כדורים בקיבה על הכלב שהוא אכל. זה היה פינצ'ר כזה. פשוט לא יאומן. איך אתם... בכינוח, בפינצ'ר הקטנים האלה, בכינוח הוא קיבל את זה. איך מישהו מסוגל לבחור במישהו שאכל את ידידו הטוב של העולם? איך אפשר לשים בקלפי לבחור באדם כזה? איפה הלב? ועוד התפאר שהוא אמר איזה טעים זה. אין סליחה. לאט לאט הסקרים ירדו עד לגובה של תחש מעורב. אל תדאג, בעזרת השם. אתה שמת לב שקאולין גליק המקסימה, היא ביקשה אותך, מה זה ביקשה? היא פחדה שלא תברח לה. ללטמה. מה אתה אומר? כאילו, בטח, איזה שאלה. רק אתה יודע, היא שמעה כמצוץ קטן מהיכולת. אתה אומר, מה אתה יש לך להגיד? חלום חיי. אתה מחמיא לך? תראה, מני, אתה מבחינתי, אני יכול להגיד, השליח של הקדוש ברוך הוא שבא אליי יום אחד מימים, הכרתי אותו, זאת אומרת, שלום, אחיך ואחר כך אתה, ואמרו, את הכישרון של וידר אנחנו לא נחביא, כי הערוצים האחרים רצו להחביא שנים, שלא ידעו, שלא יכירו, ואתה באת ואמרת, אין מצב, ונתת לי תפקיד חיי בתור מנדל מימוצה בתוכנית השנות ה-80, שזה פשוט עשה לי, באמת, אין, אנשים הכירו אותי, ועכשיו גם לטמה, ובעזרת השם, לא יעזור, הקדוש... עכשיו פה מגיש קבוע, הייתי לפחות פעמיים בשבוע. איזה כיף, איזה כיף. זה גם דבר שהוא בשבילי, הוא אחלה של דבר. לא, בשבילי זה יותר, מני, אתה יודע שאני מעריץ אותך. הנה שאלה שאני אוהב לשאול קומיקאים, מה אתה הכי אוהב? לעשות חיקויים, להצחיק ככה בפנים, או לשחק בסדרה? מה הדבר שהוא... אחי עושה לך את זה. אני אוהב את הכל, אני אוהב... רואה התשובות האלה של... לא. שלום עולמי. לא, תראה, מנחם, קודם כל, לשמח אנשים, זה בא משם. ואני אוהב אתגרים, כי אתה גם נתת לי אתגרים בסדרה הזאת, אמרת, תשמע, יש לי תפקיד באיזה פרק, שאתה לא צריך להיות עכשיו ליצן. זה תפקיד שהוא דרמטי, מנדל משתילים לו, עובר השתלת כליה, והוא בבית חולים, והוא סובל. ואתגרת אותי, ואני חושב ש... עמדת באתגר, לשמחתנו הרבה. אז כל מה שקשור בלשמח אנשים, הכי אני אוהב לראות את החיוך של האנשים, לראות מישהו צוחק מולי, מטעין אותי, נותן לי מצברים, ואני אחר כך מקבל כוחות ש... שמשון הגיבור. אני אענה במקומך, לדעתי קומיקאי, כל קומיקאי... הדבר שהוא הכי אוהב זה לשמוע את השאגות של הקהל, בחי, עם כל הטלוויזיה, הכל סבבה וצדרות, אבל לשמוע את הקהל בחי, על אמת, צוחק ממה שאתה אומר ומוחא כפיים ושואג, זה נראה לי, זו הרגשה הכי טובה. לגמרי. אני
מניסיוני רב השנים עם המון קומיקאים, נראה לי שזה, ככה זה עובד. הנה, מראים אותך קצת ככה ב... לא יודע אם שומעים. כן, לא צריך, זה ברקע ככה. זה אני הראיתי ביום חמישי, ועשיתי לך פרומו, אפילו לא... זאב רווח. אפילו לא ידעתי שעשיתי לך פרומו. אוקיי, אז אחרי שנראה את הסרטון הזה... לא, הם לא שומעים אותו, מני, אתה יכול לדבר עליו. כן, בסדר, זה כמו בטיקטוק, הוא כאילו מדבר על אותו טיקטוק. אז אני אדובב את זה, אני אדובב. שלום לכם, אני אומר לכם. אין כמו ערוץ 20, התוכנית של מני, התוכנית. שלום וברכה, כאן אהוד ברק. אני אומר לכם, בסופו של דבר, הדבר הנכון הוא לקום בבוקר, לראות ערוץ 20, כי שם הדבר הנכון. ווי, מה קרה לי? הפכתי להיות ימני. הוא ממשיך לדבר, הנה, אהוד מדבר הרבה. אני רוצה להגיד לכם, קחו שחטה אחת וכל אוטו ייראה לכם מרצדס, וכל דירה תיראה לכם וילה, וכל חולדאי... שלום וברכה, אני רוצה... אביב גפן, אני רוצה להגיד לכם שאני בזמן האחרון רואה את התוכנית של מני, ואני חושב ש... הרי מדובר באיש מאוד... אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, אני לא יושב עם נתניהו, אני לא יושב עם גדעון סער, אני לא יושב עם חרדים, אני לא יושב בכלל חוץ מבשירותים ומוריד את המים. הנה, הופ. כפרה עליכם. נכון, אמרתי שאני אוריד את השפם. אבל הורדתי את השפם וישבתי עם נתניהו. ועכשיו אין במי לשבת, מסכן. בלי שפם ובלי ממשלה ובלי כנסת, בלי כלום. אבל עם כיפת ברזל. זה פרוספר, נכון? פרוספר. אתה שמת לב שדיברמן נראה כמו ארדואן בדיוק בה. טוב, אני חושב שאנחנו צריכים לצאת להפסקונת. זה ממוקה. צריכים לצאת לאיזה הפסקונת קלה, כי... אבל הוא לא נתן לנו לעשות ל... יש לנו איזה מרואיין פצצה. סליחה, המילה לא מתאימה פה. מרואיין מהסרטים. אז אנחנו כבר חוזרים, כן, יצא לא טוב. כבר חוזרים. אהלן, אהלן, תודה ש... חיכיתם ונשארתם ואפילו לא קמתם לכלום. וידר, אתה מכיר את הפינה שלנו? הפינה שאני משוגע עליה, הישראלי היפה? אני כל כך אוהב את הפינה הזאת ואני רוצה שתרחיב אותה ותעלה הרבה ישראלים יפים, כי יש לנו ים של ישראלים יפים. לא, אולי זאת תהיה התוכנית, הישראלי היפה וכול... כן, יש מה להראות לעומת ערוצי הדיכאון והדיקי והתוכחה והבאסה והזה, שאנחנו רואים כל היום הערוצים הגדולים, כמה עצוב, כמה נורא, כמה אנשים גרועים, כמה אנחנו גונבים מזה, באיזה בן אדם אחד מצאו לו מגבת בדובאי, אז כבר הכותרות, גל גנבות בזה, הם רוצים להרוס לנו את השלום, אתה מבין? התקשורת הישראלית הבולשביקית מנסה לחבל בשלום שביבי הביא. זה מה שהם מנסים לעשות. לא רק זה. אומרים שניצולי שואה הם מסכנים וזה, ואני רוצה להגיד לך שההורים של ניצולי שואה ודואגים. גם חמותי. באמת, יש כל כך הרבה דברים טובים. גם חמותי מקבלת תמיכה ממי שצריך ואחרי שצריך. כל כך הרבה טוב יש פה ו... הכרת הטוב אין. הכרת הטוב אנחנו צריכים. הוא איתנו על הקו? אפשר לעבור אליו? אם אפשר תמונה שלו ברקע כשהוא מדבר. כן, תמונה שלו, כנראה שהם ישיגו. אז אני רוצה להגיד, בוקר טוב ושבוע טוב לגיבור ישראל, לא פחות ולא יותר. גיבור ישראל, רב סרן, סרן נראה לי, סרן במילואים, זיו שילון. אהלן, מה נכנית, אדי? איזה כיף לשמוע. אהלן, זיו היקר והאהוב והגיבור והמודל. יוסי וידר פה איתי, כן, זה הוא, זה הוא, אני לא יודע, זה הוא שאומר את זה, זה הוא. אני מיד מזהה את הכל, אין ספק ש... כן, רואים פה ברקע תמונות... שניים האהובים עליי ביותר. איזה איש יקר, רואים בדיוק ברקע, רואים תמונות לא סימפטיות, אבל שמבטאות עד כמה נתת למדינה הזאת. ועד כמה אתה אוהב את המדינה הזאת ולא מתבחין, והפציעה הקשה שלך אפילו אנושה, היא הוגדרה פציעה אנושה, אז איך היא הוגדרה?
בהמשך הדרך בטיפול נמרץ, כן, כי איבדתי המון המון דם, וזה הוביל לדרדור של המצב אחרי כמה ימים, אבל לבסוף, ברוך השם, הרופאים המדהימים של סורוקה הצליחו להציל את החיים. ונתתי, אתה יודע, אנחנו מדברים כל הזמן, עכשיו ממש שמעתי את החצי דיון האחרון שלכם, שיש פה כל כך הרבה טוב במדינה, וכל כך הרבה ורבים נתנו לפניי, ואני, אתה יודע, כל פעם שאומרים לי את המונח הזה, גיבור ישראל, אז אני ככה קצת מתכוות, כי זה הגיבורי ישראל האמיתיים שאנחנו מכירים, יום כיפור, והמדהימים שבאמת הקיזו דם כשהעורף בער באש, אמרו להם, חבר'ה, אתם צריכים להילחם מלחמות חורמה, זה דור שמה שנקרא... אני אגיד לך משהו על זה, אחי, אני דיברתי על זה בזמנו, על ההבדל גם בין הדורות. אתה יודע את מי אחותי הגדולה, שאני מטורף עליה, אחותי מטילדה קוראים לה, אחותי הגדולה, את מי הריצה בנערותה? את אביגדור קהלני, חס ושלום לברן, את אביגדור קהלני. עכשיו אתה רואה, בת 10 מעריצה את אביגדור קהלני. גם היא קראת הספר שלו, אורז 77. היום, אתה יודע, זה משהו שהיום אתה לא שומע על מישהי שמעריצה, אני מאמין שיש מעריצות לזיו שילון, בלי ספק, אבל... נערה שלא מעריצה את ג'ורג' מייקל בזמנו, או את היום, את מי עוד יש את הכוכבים של היום, לא משנה, מעריצה גיבור ישראל, וזה לדעתי משהו מאוד מאוד מרגש, ויש בו ערך עצום. ומה אני רציתי... בדיוק מעניין לגבי הנושא הזה, אתה יודע, אם שואלים אותי בשאלה, במשפט אחד קטן, בסכם, מדוע אפשרת לאנשים להיכנס עם מצלמות לתוך החיים שלך, זה. זה לאפשר לעולם תוכן הזה, שאני לפחות ינסה לגרום לזה שילדים יעריצו גם לוחמים וגם חיילים פצועים, ולא רק כוכבי רשת, גם כוכבי רשת וגם כוכבים, אבל גם לוחמים פצועים, ויכירו את העולם תוכן הזה. מבחינתי האמירה הזאת זה כל מה שאני מנסה לשדר הרבה גיל אחת. אני, לפני שווידר ישאל לך איזה שאלה, ווידר מנסח שאלות, אחי, כל שאלה, אני לא יודע איך תצא ממנה, אני מזהיר אותך. לפני השאלה של ווידר, אני רוצה להגיד לך... ממש. על זה, על ההגדרה של גיבור ישראל, על ההגדרה שלך כגיבור ישראל. אתה יודע, הפציעה שלך זה הדבר מזעזע, ויש בו את הקורבן האולטימטיבי והכל, ויש פה, יש בו עוז ואומץ וזה, אבל אתה גיבור ישראל מעל הכל על ההתמודדות שלך של אחרי הפציעה. זה גיבור ישראל אמיתי, על ההשראה שאתה נותן לכולם, ואיך מתמודדים עם קשיים, ואיך לא... אתה יודע, לא נותנים לנכות להפריע לך, לדהור קדימה, ואתה דוהר קדימה בלי חשבון, ומעביר את המסרים האלה לבני נוער ולעוד ועוד ועוד. אז זה מבחינתי, זה גיבור ישראל האמיתי, עוד לפני הגיבור בשדה הקרב. הוא בטח מסכים איתי, זיו שילון, לא יודע. בזה אני משתדל לעשות כל יום כמה שיותר, אתה יודע, זה בסוף גם... ברובד הכי סמוי של הדברים, הוכחת ניצחון על האויבים שניסו לפגוע בנו, להרוג אותנו, לנטרל את הדעה ואת התפיסה שלנו, ולמרות הכל חזרנו, ואתה יודע, ברמה שלי, אני מבחינתי סוחב אג'נדה של עם שלם על הכתפיים, ככה אני מצליח לנוע קדימה. מבחינתי הניצחונות היומיומיים הקטנים שלי זה ניצחון יומיומי על כל מי שניסה... לפגוע בי ולפגוע בנו כמדינה, ומבחינתי זה המנוע אולי הכי גדול שיש לי, ולכן שם אני באמת באמת משתדל לבטא החוצה, אם אפשר לקרוא לזה ככה, גבורה או לפחות איתנות וחוסן שמראים את פרצופה של מדינת ישראל ושל צבא הגנה לישראל. זיו, אני מת עליך. וידר, אתה מכיר חבר בשם אבי טובי, יש לנו חבר משותף. כן. ואבי טובי, שהוא כמעט בן 46, מעריץ מטורף, ואז הוא היה אצלי בבית לפני איזה 3 שבועות, אמרתי, אליתי, אני יודע שהוא מעריץ מטורף של זיו שילון, התקשרתי לזיו ככה בשקט, ואז אמרתי לו, אבי, קח מי שרוצה לדבר איתך, הוא רואה זיו שילון, אתה בן אדם, תראי, כאילו זה היה מרגש לראות איך אבי הגיב לזה שהוא מדבר, האמת היא, זה היה מייקל ג'קסון, לצורך העניין, לא יודע, טראמפ, הוא לא היה מתרגש ככה, ויש לו בן לוחם, יש לו בן לוחם בצנחנים, וכבר בשיחה הזאת כבר... נתת לו כמה טיפים וכבר חיזקת אותו,
ואני פשוט רואה... אני רוצה להגיד... עכשיו, וידר, הנה, וידר, יחיד בשאלה של... תתכונן. השאלה של ה... שאלת ראש הממשלה. נתת לי פרומו, אני לא רוצה... אז תתפלא, אני לא רוצה לשאול. כמו בחידון התנ"ך. אני רוצה לספר שיצא לי הכבוד לשבת עם זיו, לפחות איזה שעה ישבנו בבית קפה שלושתנו. נכון. וכשאתה שומע על זיו ועל הכוחות שלו ועל כל הסיפור שהוא עבר, אתה מעריץ אותו מאוד ואתה לא יודע איך יש כוחות לאדם. וכשאתה יושב עם זיו, אתה מתאהב ואתה אומר, זה הפנים של מדינת ישראל. מה שזיו עושה ומה שזיו, מה שאתה סיפרת לנו, על האג'נדות, ומה חשוב לך, ואיזה הרצאות אתה עושה לאנשים. אתה רץ בכל הארץ, כמובן, לא יודע, בימי הקורונה, אתה גם... הוא בזום יותר. אבל אתה כל כך עושה, אתה מחזק אנשים, אנשים שהם, אתה יודע, קמים בבוקר ומבועסים על החיים, ורואים אותך, ורואים מה אתה עברת, מקבלים כוחות ועוצמה, שבאמת הדברים שלנו יש קטנים, על יד מה שאתה עברת, ואני מעריץ אותך ומנשק את הרגליים שלך. כי אין כמוך. מרגש אותי בטירוף, קטונתי. כן, אנחנו, אחי, כל השיחה הזאת הייתה כדי להרים לך, אנחנו אוהבים אותך, ואנחנו רוצים שתרגיש, אני רוצה שתבין את זה ותפנים את זה. אגב, אנחנו מייצגים, אפשר להגיד מיליונים, עכשיו אני לא צוחק, מקודם אמרתי מיליונים בהקשר אחר, מייצגים המון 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 אנשים שרואים בך מודל לחיקוי, וכל אחד שהתכווץ או שריר ברגל היום באמצע הלילה, הלילה באמצע הלילה, הוא מבין מה זה, זה קושי, זה קושי, תראו מה בן אדם עובר ואיך הוא מתמודד עם זה, אתה באמת מודל להרצה ולחיקוי, ואני מודה לך שהסכמת לדבר. הנה עם הבנות, עם הבנות. הילדים היפים שלך, רואים, יש לו ילדה לבקנית מתוקה, תראה איזה חמודה. איזה מתוקה. שתרווה מהם נחת, שתזכה להיות בשמחות שלהם, בשמחות של הנכדים שלך, ועם ישראל... ותשב איתנו איזה... עוד איזה... אני רוצה לשבת איזה ערב ככה. אגב, מה שאמרתי לך עם אבי טובי, הוא אמור לבוא אליי, הוא השתבש לו. נכון. אמור להפתיע אותו. נכון, נכון. זה יקרה, זה יקרה בקרוב. זה יקרה בזאת השם. מה שנקרא, אנחנו נהיה מדינה ראשונה שבזכות החיסונים האלה, יוצאת מהקורונה לחלוטין, ואני אומר כל הזמן, אתה יודע, בהקשר שלכם, אני יודע כמה אנשים, מכמה כיוונים אתם מייצגים, וזה כל כך חשוב, שאין בעיה להעביר ביקורת על כל אחד בכל שלב, אבל צריך גם כשיש דברים טובים, להעריך את הטוב. והחיסונים האלו שהגיעו מוקדם יותר מכל מדינה, אפילו ממדינות הייצור, מבחינתי, זה משהו שיכול מאוד להיות שיוציא את ישראל ראשונה מהקורונה החוצה, ואני תמיד אומר לאנשים מול העיניים, דווקא בהקשר הפוליטי, שלא תמיד כיף להסתכל עליו. חבר'ה, אין בעיה להעביר ביקורת, אבל תדעו כשיש דברים טובים, גם להגיד שהיו דברים טובים. זה איזון נכון, זה איזון מושלם, זה חברה שנבנית בריא ולא חברה שנבנית הרסני. ואני רוצה להגיד לכם תודה ענקית על הפרגון, וחיממתם לי את הלב, שלחתם אותי ליום הזה עם הרבה יותר אנרגיות, אני אוהב אתכם, תודה כיף. על מה שאתם מייצגים. אנחנו עכשיו שימחת אותנו על זה ש... זיו, אם אתה בונה מפלגה, מקים מפלגה, אני כבר אומר לך שאני בוחר בך. תודה יקירי, אני אומר לך, אני עוד כמה שנים, תן לי להשפיע בחלקת האלוקים הקטנה שלי, להמשיך לעשות כמה שאני יכול עם אנשים ברמה האישית, ואז אולי נראה בהמשך הדרך. גם אני ממליץ לך לחכות עם זה, אני גם ממליץ לך לחכות עם זה, זיו הוא מייצג את הטוב, ותמיד מי שייחס לפוליטיקה, התחילו לרדוף אותו ולחפור לו, וזה למרות שלא ימצאו כלום, אבל עדיין סתם מיותר. כרגע אנחנו רוצים אותך ככה, מפיץ את התורה שלך ואת לכל בני הנוער, ושמחת החיים מודל, שלו, כן, ושמחת החיים שלו, שהיא מטורפת, אין דברים כאלה. אז אנחנו קבענו איך שהסגר מסתיים, אנחנו יושבים לקפה על חשבוני, קושין, ועוגה על חשבון וידר. ככה, יאללה אחי. מחכה גם לרצף חיקויים, וידר, תכין לי משהו טוב. בכיף, באהבה גדולה. שיהיה שבוע טוב אחי, בשורות טובות. תודה, שבוע מבורך. תודה, ביי ביי. נו, ראית איזה ישראלי יפה? יאללה. ראית איזה פינה, וידר? אתה ידעת שיש פינה כזאת בטלוויזיה? תקשיב, אתה כל כך, כל כך פוגע, אני פשוט, באמת, זה מה שהיה חסר בטלוויזיה בכל הערוצים. התוכנית הזאת, בעזרת השם, מני, אתה הולך
ואני רוצה לקרוא בהזדמנות זאת לכל המפרסמים, כדאי לפרסם בתוכנית של מני, יש רייטינג מטורף, לפרסם פרסומות של כל החברות הגדולות. כן, כן, מקרר רייר, רייר. ואיך זה, חיים מכט, כאילו, יש תקלה במקרה? אני רוצה לומר לכם דבר אחד, אתה קם בבוקר ביום ראשון, מתחיל את השבוע, בא לתוכנית בערוץ 20 של מני אסייג, ואתה מבין ששם זה הדבר הגדול. הוא צדיק אמיתי. אחלה. עכשיו אפשר לעבור אחרי התנחת הקומית, אפשר לעבור לרעיון הבא שהוא קצת פחות קומי, לצערי. אפשר לראות קודם את הסרטון? יש לנו קודם סרטון לפני הרעיון. אפשר? ג'יש ביי. בננה, ממשול. בננה, בננה. בננה, בננה, ממשול, טלפון. ממשול זה אותו דבר. ממשול, באנגלית, שתדע לך, ממשול זה הנעליים שלי. ממשול. אוי אוי אוי, כאילו, אתה יודע, מצד אחד זה קצת... כן, קשה, קשה, קשה. לראות בחור מלא שמחת חיים, ואהוב ויקר, ש... נקטף מאיתנו בגלל בן עוולה מנובל, שגם ידעתי שהוא מעריץ גדול של סדרה שנות ה-80, ומלא שמחת חיים. מבאס לעלה, אבל אנחנו רוצים לדבר עם אבא של עמית היקר, ברוך בן יגאל, שבוע טוב, יקירנו. שבוע מבורך, שלום לכם. שבוע מבורך ובוקר טוב, איש יקר ואהוב. מה שלומך? מנסים להתמודד, מנסים להבין את מה שקרה לנו לפני 8 חודשים בערך. לא פשוט. אובדן של ילד יחיד, לוחם סיירת גולני, גיבור ישראל, עמית בן יגאל, הבן שלי. אתה יודע, מנסים בכל דרך אפשרית. אתה, אני רואה בפייסבוק וזה, אתה המון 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 סביב, אתה הרבה נמצא הרבה בבית העלמין, ליד חלקת הקבר שלו, ושואה שם המון המון שעות, זה כאילו, אתה מרגיש כאילו קרוב אליו כשאתה עושה את זה, מה, אני... כן, אני אספר לך. בין אבא שלי לבין עמית יש 21 מטרים, ולכן יש לי את האבא הקטן ואבא הגדול, מה שנקרא, שניהם שם נמצאים, והמקום הזה הוא מקום שהוא בעצם פורקן בשבילי, הוא המקום שהוא נותן לי הרבה אוויר בנשימה, והרבה... שם אני מרגיש הכי טוב בעולם. סתם דוגמה, אני אתן לך, בראש השנה האחרון, כשכל עם ישראל היו בתוך הבתים ואכלו, בבית כנסת, אני הייתי שם בבית העלמין, ישבתי ליד הבן שלי, כי הייתי צריך את זה מבחינה נפשית. אף אדם לא יכול להבין מה זה לאבד ילד אם הוא לא איבד ילד. שאני לא מאחל את זה לאף אדם בעולם, חס שלום. אני לא מאחל את זה לאף אחד. צריך להבין, כל ההורים השכולים במדינת ישראל שאיבדו ילדים, אנחנו נהפכנו בעל כורחנו לנכים. אנחנו נכים. צריך להבין את הדבר הזה. אנחנו, אתה יודע, מיריה פרץ אומרת משהו מאוד מאוד יפה בעניין הזה. היא אומרת שכל ההורים שכולים נכים, והנכות, ההבדל בינינו לבין סתם דוגמה, אדם שהוא נכה צעד שיש לו קבוע 30, 50 או 100%, אצלנו הנכות היא נכות יומית. ומה זה אומר? יום אחד אני יש לי 1% נכות, ויום אחד יש לי 30% נכות. זה מאוד תלוי איך אני קמתי ואיך אני, מה אני עושה למען הילד שלי ולמעלה הדבר הזה. ולכן אנחנו עסוקים בהנצחה בלתי פוסקת כלפי הילדים שלנו ביחד. ויש לנו מעטפת מאוד גדולה במשרד הביטחון של פסיכולוגים ושל כל מיני דברים אחרים שקשורים לנו כהורים שכולים. זה לא פשוט, זה מלחמה יומיומית. ולצערי... כן, זה עצוב מאוד. אני אגיד לך, כן. אני רוצה לספר לכם, במיוחד למאזינים שלא יודעים את הסיפור היפה הזה. עם ישראל הוא עם מדהים ועם יפה. אתן לכם דוגמה, המראיין שכרגע מראיין אותי, מני אסייג בכבודו בעצמו, כתב לי, הייתי בבית העלמין ביום שישי, וכתב לי ברוך בצורה ספונטנית, בוא לטירת הכרמל לאכול יחד עם אחותי, לאכול עם המשפחה שלנו, ארוחת ליל שישי. אתה יודע כמה זה ריגש אותי באותו רגע? שהזמנת אותי לאכול את הקוסקוס המפורסם שלכם, עם המשפחה שלכם. נכון, את התבשיל החומוס המפורסם, אגב, ההזמנה פתוחה, ההזמנה פתוחה כל הזמן, ואני הזמנתי אותך לאחות האהובה שלי, שזה בכלל עוד יותר. לכן אני יודע שיש לכם
את הדבר הזה, וזה דבר שהוא כל כך, כל כך חזק, העם ישראל היפה הזה. לצערי, כמו שאתם בטח יודעים, בית המשפט העליון החליט שלא להרוס את בית המחבל, אבל אנחנו לא מחפשים נקמה, וחשוב לומר את זה, מחפשים הרתעה, כי לי אין עוד ילדים. כל המלחמה שאני עשיתי ועדיין עושה ויעשה, זה למען שלא יהיו עוד עמית, שלא יהיה עוד ילדים כאלה. שלא יחשוב איזה מחבל פוטנציאלי, שבגלל שיש לו 6 או 8 או 10 ילדים, הוא יכול לרצוח את חיילי צה"ל, כי הוא לא ישלם בבית שלו. הוא יקבל בבית סוהר בית של מלך, הבתי סוהר של המחבלים בזמן הפכו להיות בתי הבראה, ומקבלים שם הכל כולל הכל, מקרים גוף, פטונים, סמים, אוכל מהדר, וזה דבר שגם כן חייב להשתנות, כל התנאי מאסר של האסירים הביטחוניים. ומה שקורה פה, זה עם ישראל היפה, זה אין פה עניין של שמאל וימין, חשוב לומר את זה, זה לא עניין של שמאל וימין. עמית לא הלך בשם שום מפלגה, עמית הלך בשם עם ישראל, בשם ארץ ישראל, צבא הגנה לישראל. הוא שירת בצבא הגנה לישראל, וזה הדבר החשוב. ולכן צריך להבין את הדבר הזה. אני, אגב, אני רוצה להגיד לך בכמה מילים שאתה מגלה אצילות, אתה יודע, בתור אב שקול, אתה לא מפיץ שנאה, אתה איש כאילו נעים ומפיץ הבנה והכלה, שבאמת זה מדהים לראות את זה. גם אני וגם אמא שלו, אנשי חינוך, אנחנו לא מתעסקים בשנאה ולא מתעסקים בהסתה, נהפוך הוא. זה מאוד מאוד חשוב. ואפופו התוכנית שאתה הקמת אותה ואתה יצרת אותה שנות ה-80, אם אתה תראי כמה סרטונים יש לעמית בתוך הטיק טוק ואיך זה רץ וכל החיילים, זה הפך להיות משהו ויראלי ביותר עם המנשוז וכל הדבר הזה, זה פשוט לא יאמן כמה ילד הזה היה ילד של שמחה, ילד של חיות, וכמה פעמים ראינו את הסדרה ביחד, וכל פעם אמרתי לו, עמית, אתה רואה ככה? ככה היה כשאני הייתי ילד קטן, ככה זה היה. טירת הכרמל זה בעצם המראה של כל מדינת ישראל של שנות ה-70-80. לכן, זה דבר שהוא כל הזמן אמר לי, איזה ילדות יפה הייתה לכם, אבא. לא היה לכם מחשבים, לא היה לכם טלפונים, אבל תראה איזה ילדות תאורה הייתה לכם. וזה הוא צדק במאה אחוז, ניר. זה הרבה בזכותכם שעשית. יוסי וידר רוצה לשאול שאלה. ברוך היקר, אני רוצה להגיד לך שאנחנו דיברנו בטלפון, אתה זוכר את השיחה? כן, כן, כן. ואני רוצה להגיד לך שעברת דבר שאין אי אפשר בכלל להבין את זה, אבל מעבר לזה יש בך כוחות שאני קשה להבין את הכוחות, אתה עדיין יש לך רגעים שאתה נותן לאחרים כוחות, וזה הדבר שאני מתפעל ולא מבין את זה, איך אתה יכול אחרי מה שעברת לתת כוחות לאחרים, וזה פשוט אני... הוא מאוד מזכיר את מרים פרץ וזה. כן, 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 כן. שזה אנשים נדירים, לא סתם מרים פרץ מועמדת לנשיאות, כי... בדרך השם. כן, אנחנו מהתומכים הגדולים. יש בברוך כוחות של שמחה, שהוא לא מוותר עליהם, למרות הכל, והוא מחזק ומשמח אחרים. אני ראיתי אותך בכמה דברים כאלה, וזה... אני נורא משתדל, אני הולך ומרצה בכל בסיס צבאים, בית ספר, מועדון נוער, הייתי במלא מלא מקום, וכל אדם שמזמין אותי, אני בחיים לא אומר לא, נהפוך הוא, תמיד אומר כן, ולכל הכלים. ואני רוצה להגיד לכם ש... אז למה לא אמרת לי כן כשהזמנתי אותך לאחותי? טוב, זה לא יסתדר, בסדר. אז, כן, ואתה יודע, אחד הדברים שבאמת, זה הדבר היפה של עם ישראל, זה החיבוק. מני ויוסי, יש לנו עם נפלא, אני אומר לכם, יש לנו עם מדהים. איזה עם מדהים זה שמחבק אותנו כל הזמן את משפחת השכול. זה לא קל להיות בשכול, השכול הוא 24-7. הוא 24-7, וכל פעם מישהו אחר מחבק, ואיזה ילד קטן, אתה לא מאמין, לא מכיר אותו אפילו, שלחו לי סרטון, הוא אמר, ברוך בן וסינה, ברך אותך בריאות, וזה ברכה הוא הביא לי, חרדי. אתה יודע איך זה נרגש אותי? לא מכיר את הילד הזה, לא יודע איך על מי הוא. ופשוט הוא ילד, ואחרי זה יתברר לי שהוא בהקריות. אני לא מכיר את הילד הזה, וזה פשוט מדהים אותי, ילד בן 2-3. תשיג את הכתובת, אני נוסע הזה פה קרוב, אני מקריא את אתה, נלך אליו, ניתן לו חיבוק. יש לי אחותי שרה חייק, היא מקריית מוצקין. יש לי אחות רחל דיין בקריית ים. אז ככה ש... אז הם... שתי אחיות שלי גרות שם. אז יופי, אז תבוא לאחיות ותקפוץ עליי.
תקפוץ עליי בנווה גנים מושקין, בעזרת השם. אז אנחנו עוד נבלה הרבה ביחד, אנחנו נעודד אותך עד כמה שאפשר. תודה רבה לכם. ותודה רבה לך. תהיה חזק, ואוהבים אותך מאוד, מאוד, מאוד. תודה. והבן שלך הוא גיבור ישראל, וששמו ינצח. תודה רבה לכם. תודה רבה. אמן. כל טוב, תודה רבה. כל טוב, להתראות. איזה איש מיוחד, אה? תקשיב, זה באמת, זה כוחות על-אנושיים, ופשוט, באמת. מדהים. עוד פעם, אנחנו נפגשים עם קשיים ועם הכוחות שאתה רואה איך הקדוש ברוך הוא נותן לאנשים כוחות כאלה להתמודד עם דברים כאלה שהם... כן, שהשם ישלח לו נחמה מן השמיים, אמן. הוא במעבר חד? הוא במעבר חד, נעבור לסרטון. ליהודינו. לסרטון, נכון, לא, לסרטון של הצמד, אהוב. רבי אליעזר והילה. סרטו, הילה, שלם, סרטון שלם הפעם. נראה לי. איזה כובשים, הצמד שלם הזה, אללה. משהו, משהו, ונעבור, כן, כן, לפרסומות. כבר אתה מעביר אותם לפרסומות, אני צריך לדסקס קצת, כן? באמת, יש לנו זה, זה. לא יודע, צריך... תדסקס. צריכים להעביר 10 שניות. 10 שניות? כן, בוא נעביר אותם כבר, אני צריכים להעביר 10 שניות. אוקיי. לא פחות. 10 שניות. נשיא מדינה לשעבר, השמיים, צפו במני השיעה, כל בוקר בין 10 ל-12, ונעבור לפרסומות. יש עוד כמה שניות. אהלן, אהלן, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו עכשיו החלפנו פאזה למצב רוח הרבה יותר טוב מהפעם לפני הפרסומות. רציתי לשאול את יוסף וידר. רגע, איפה אתה? אני, תראה, אני נוגע בך, אף אחד לא רואה. אף אחד לא, אנחנו מנותקים, יש לנו חלון, יש חלון. תגיד, וידר, אתה רוצה לדבר איתי על הפרשה האחרונה שהייתה סביבך, עם אמנון אברמוביץ', עם המתיחה שעשית לו? כאילו, מה, איך זה השפיע עליך? מה זה היה? מה היה הדבר הזה, למען השם? ולמה כל הבולשוויקים, עד היום קשה להם לשמוע את השם יוסי וידר, כי הוא פגע לה בציפור נפשם, באיש הזה, כן, תספר לי. אני רוצה להגיד לך, זה הכל התחיל מזה שעשינו מתיחה לפורים, לשמח אנשים, יצא מה שיצא, ואמרנו, אני לא משדר את זה. לא משדר, זה לא אני לא הולך על דברים כאלה. אממה, יום אחד היה כנס של הליכוד בבנייני, איך זה נקרא? מכביה, איך זה נקרא? כן, כפר המכביה. כפר המכביה. ואני רואה את קושמרו אומר לאמנון, תראה אמנון, למרות הכל, למרות כל המשפט של ביבי, תראה איזה אהבה הוא מקבל, אפשר ביום כזה להגיד מילה טובה. ואז אמנון, ואני מרוגש באמת עד דמעות, ואז אמנון אומר את הדבר הבא, תראה, מדובר בזה שעוד 3, אני סותם את האף כדי שזה לא אמנון, מדובר בזה שעוד 3 חודשים הוא יישב מאחורי סורג ובריח, וזה מה שיהיה. זה היה לפני 2-3 שנים. אז הוא לא ישב עדיין. ואז ברגע הזה אמרתי, אוקיי, מחר אני חושף את המתיחה הזאת לכל עם ישראל, גם אם יעצרו אותי ויגידו התחזות, אני אומר, האיש הזה מסית אנשים בברע, וצריכים להראות שהוא גם לא נקי, והוא גם לא נקי, והוא אומר דברים, ובמתיחה הוא יוצא שם, מתי זה, הוא יוצא במתיחה, המשפט הראשון שהוא אומר במתיחה לאהוד ברק, תשמע, אהוד, תשלח לי את ההודעה הזאת, ואני אפרסם אותה במקום הבולט ביותר בתקשורת הישראלית. כבר זה, הוא יפרסם במקום הבולט, אתה מחליט איפה... החונטה עובדת ביחד, נו, בחייך. ואז הבנתי שהעיתונאים האלה הם עיתונאים שרוצים להביא את דעתם ולהשפיע את דעתם האישית על האזרחים. זה לא ילך. ברור. לא ילך. עיתונאי לא תפקידו להשפיע. עיתונאי תפקידו לדווח את המציאות והאזרח. והם חושבים שהם כאלה חכמים, אבל הם לא מספיק אינטליגנטים להבין לאחר תקופה ארוכה, שאתה יודע, מבחינה אמפירית, שאתה חוקר דברים לאורך זמן, איך זה משפיע. הם מבינים שהעם מתרחק מהם עוד ועוד ועוד. כל פרק זמן העם לא סובל את התקשורת עוד יותר.
זה לא רק אינטליגנטים, זה דמוקרטים, זה דמוקרטיה. הם כאילו שמדע, הם פאר היצירה, כמו שהגדירה אותם הסופרת חנה יבלונקה, פאר היצירה, כל אלה, לא יכולים להשכיל ולהבין שהמהלכים שאתם עושים, הניסיונות להנדס את התודעה, האג'נדה שאתם מובילים, החיבוק שאתם נותנים לצד אחד, רואים את זה, אנשים רואים את זה. בגלל זה, התקשורת בכל מדד, אבל בסקרים אמיתיים, לא הסקרים שלכם, בסקרים אמיתיים, התקשורת הישראלית, המיינסטרים, ככה הם קוראים לעצמם, של הערוצים הגדולים, הם בתחתית של התחתית של אמון הציבור, ואפס אהדה של הציבור כלפיכם. למה? אתם אחראים לזה, תעשו שיעורי בית, תוותרו על איזה מהדורה בזמן הזה, תעשו שיעורי בית, תשבו ביניכם, דברו, למה אנחנו כאלה נוראים? זה לא נגמר רק בזה, זה נגמר בזה שעושים את זה לראש ממשלה, ועושים את זה לכל אחד שיכול להיות אהוב הציבור, ואנחנו באג'נדות שלנו נגרום לציבור לחשוב שהוא לא יודע מה. אתה יודע מה? אפילו אני בתור אומן. רצו להזמין אותי פעם לתוכנית בקשת. אותי ואת אשתי עשו תוכנית על זוגות. עכשיו אתה מכיר את דבורית, אתה מכיר אותי. ככה ככה. קצת, שלום, שלום. קצת מתאימים כן. לתוכנית על זוגות. בהחלט. התחקירנית אמרה, אין, אנחנו נעול, נעול, אני נעולה עליכם, רק אתם, לא ראיתי זוג כזה. ואז היא הלכה לאולפני קשת ואמרה, יש לי זוג, יוסי וידר ודבורית. אה, לא, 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 לא. יוסי וידר זה ההוא עם אברמוביץ', שהוא עשה ככה, הוא עשה מתיחה למעון. נפסלתי. תספר לי על זה אחרי. ואז הם השלטו בזה שהציבור בארץ... ממלכת החרמות והנידויים, ברחוב הברזל, וראול ולנברג. שם הם מחרימים את כל מי שלא בא להם טוב, את כל מי שלא אומר את מה שהם רוצים לשמוע. והדיקטטורה האמיתית נמצאת שם, אבל אתה יודע, כל קל ביג'י אמר... אבל האמת... אמרתי קל, הבאתי תיאבון לחולדאי. אני... וואי, וואי, וואי. הרגע, עכשיו יש לנו על הקו מישהו מאוד מאוד חביב, שלא יחכה יותר מדי. האם אבי טנג'י איתנו על הקו? כן, בני יקר, בוקר טוב. איזה איש יקר, אבי טנג'י, השחקן המופלא. שבוע טוב, שבוע טוב. למה עליק, אדון... לא סתם רציתי שאבי טנג'י ידבר איתנו היום, כי אבי טנג'י הוא עוד דוגמה למישהו מהפריפריה, שאתה יודע, זה קשה נורא להתקדם ולנסות לפרוץ ולנפץ תקרות זכוכית, והוא הצליח להגיע למיינסטרים, הבן אדם משחק. שיחק בכל הסדרות הנחשבות, אפילו בסדרה כזאת קטנה שנות ה-80, גם שיחק, כן. גדולה, גדולה. אבי לי. עכשיו, מה נשמע? מה קורה, אח יקר? וואי, בסדר, מעולה, ברוך השם. זה יוסי וידר, לא יודע אם אמרו לו. יוסי וידר, אתה יודע, יוסי וידר פה, אולי לא אמרו לו. אה, כן, אתה יודע. ואהוד ברק, זה לא יוסי וידר, למה אתה משקר? אני רוצה להגיד לך על התפקיד שאתה עושה בשנות ה-80, שמני יצר אותו וכותב לך אותו, פשוט תפקיד מדהים. ואני זוכר עד עכשיו את הפרק של הנכה צהל, נכה אלום קרב, שגונב שוקו מהמקולת של ממוקה. כן, זה הסצנה לדעתי. אתה טוב שהזכרת אותה. אחד החזקות. לא, אתה יודע מה לא יודעת? הסצנה הכי חזקה אי פעם בתולדות שנות ה-80, כי יש בה כל כך הרבה. והוא, אבי טנג'י היה שותף לה. אבי טנג'י, אתה לא הולך לדבר, אנחנו רק מדברים עליך, אז ככה שאתה רק תקשיב. לא, אני רוצה להגיד לך שאבי טנג'י, הכרתי אותו. באיזה, הוא לא יודע אם הוא זוכר איך הכרתי את אבי טנג'י. לא קשור למשחק, לא קשור לטלוויזיה, לא קשור לכלום. פרסמתי במקום, אני צריך עזרה באז, כל נסי הגמח הזה ועניינים, עזרה בלהוביל, להוביל איזה ספרייה או סלון למשפחה קשת יום, למשפחה אחרת שתורמת. חדר תינוקות, כן, מישהו ביקשת, מישהו מגיע לאור יהודה. הנה, עזב איתנג'י, בלי קשר, בדיוק, ישר קם ואמר אני בפייסבוק. תבין איזה צדיקים אתה מגייס. בדיוק, ואז גיליתי שהוא שחקן אחרי כמה זמן. אז אמרתי, בוא ננסה לעזור לשחקן המוכשר הזה, ואז תראה איך זה התגלגל. סידרתי לו בעונה, עונה 2, צריך להסתדר שהוא יהיה מרשות השידור, מעכל טלוויזיות. אחרי זה בעונה 3, אחר כך... אחרי זה קבלן היה. אחרי זה קבלן, אבל... קבלן וזה, והכל תפקידים קטנים. ואז אמרתי, איך אני רוצה להסתדר לו משהו שיהיה עם בשר וזה, וקשה, אתה יודע, יש המון שחקנים וזה. אלק. אז מצאתי תפקיד אלברט הקצין. השוטר של שכונת... מני, אתה יודע, אני לא שוכח את זה. אני עכשיו בדיוק נמצא באותו מקום, כשכתבת לי, כשעשיתי את האודישן לשוטר,
ואתה כתבת לי, קובי ושלום ואני, אני לא שוכח את זה, יש לי את זה עד היום, אומרים שאתה אלברט הקצין השוטר, אני לא שוכח את זה. ואז נפגשנו, נפגשנו בשערי תקווה באיזשהו מופע התרמה שעשית, ואמרת לי, אבי, אתה תהיה בשנות ה-80, אלברט השוטר, אני לא שוכח את הדברים האלה, מני, אתה נתת לי פוש שאני מאחל לכל אחד באמת שרוצה להצליח בחיים. עם אדם כמוך, תראה איך אלוהים מפגיש בינינו, לא דרך סרט, לא דרך כלום. עוד יחשבו שארגנתי את השיחה הזאת בשביל התשבחות האלה. אני לא תכננתי את התשבחות האלה. תודה בכל אופן, אבל... קיצור, אתה השוטר הכי טוב בארץ, אחרי השוטר אזולאי, אני חושב שהיה באותו... אגב, הוא בסצנה, הסצנה שדיברנו עליה מקודם, היא מאוד מזכירה את הסצנה של השוטר אזולאי עם ההצדעה, שהיא מאוד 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 מרגשת, אז באמת הסצנה ההיא... מאוד מאוד גם הרמנו לכל הנושא הזה של הלומי הקרב, שהוא מאוד מאוד נושא כאוב וחשוב. כן, פרק חבל על הזמן. דרך אגב, המפיק שלך עכשיו, בני, שדיבר איתי, הוא אומר לי, אבי, אתה עשית לי סרט, ועלו לנו זיכרונות, עשיתי לו סרט כשהוא למד במעלה. בבקשה, אתה רואה? הנה, ואתמול אביטנג'י גם, זה היה אתמול בשביל שהוא היה גם עם השר אוחנה. נכון, יום חמישי. ולא תאמין איך הכל מתחבר, כי השר אוחנה הוא המתראיין הבא אחריך, רק שתדע. מה אתה עושה היום, אבי? מה אתה עושה היום, בין אודישנים, זה עולם כזה לא פשוט בכלל? כן, עכשיו קצת חלש. היינו אמורים לעלות עם איזושהי הצגה, ולצערנו הקורונה. נקווה בעזרת השם שיהיה בסדר. בינתיים אודישנים, אני עוזר קצת עם סטודנטים, עושה להם גם כל מיני סרטים. ברוך השם, אני לא מתלונן. ברוך השם, הכל בסדר. עוד פעם אנחנו עם אנשים שלא מתלוננים. הרי כל האומנים, אתה יודע, כל המרואיינים שלי לא מתלוננים. בלפוריסטים רק מתלוננים. אחד איבד את היד וזה ולא מתלונן על כלום. אחד, המרואיינים שלי, אנשים שאומרים תודה על מה שיש. יש לי מסקנה. כנראה שאנשים שבאים מפריפריות, גדלו לא בשיא העושר, לא גדלו בשיא העושר, לא גדלו בשיא הטוב, מה שיש להם, אומרים תודה. וואי, זה כל כך בסיסי. כמו ברוך השם, מה שיש. הרב שלי, ובכלל הרבנים בישראל, הרבנים שאני אוהב ואנשי התורה, כל כך מקפידים לדבר בכל הזדמנות על העניין הזה של הכרת הטוב והתודה. פשוט להתמקד במה שקיבלת, והתניעות, בהחלט. תשמע, אנחנו בבית שען. הוא מבית שען, אבי, נכון? אגב, הרב שלי הוא בבית שען, זה הרב הרמה, אנחנו דיברנו עליו. הרב הרמה הצדיק. חבל על הזמן. הרב יוסי הרמה. אז מה כאילו החלום? הוליווד, מה? אתה יודע, הוליווד זה כבר נקרא גדול עליי. אני חושב ככה. הנה, זה צניעות, אתה רואה? זה צניעות. אז אתה תגיע לשם, בגלל שזה גדול, אתה תגיע לשם. הלוואי, מני, הלוואי, בעזרת השם. אני מקווה שתמיד תהיה עבודה, שיהיה לנו פרנסה. אבל אני יודע מה יעשו, שאתה תגיע להוליווד. אתה תהיה, אני אגיד לך מה יעשו, אתה תהיה המחבל שמנסה לחסל את גל גדות. ככה הם יעשו לך. זה בדיוק שם, כמו אלון אבוטבול. אתה רואה, הנה אלון אבוטבול. כל הזמן אבל סחטן עליו, האמת, סחטן עליו, הגיע לסרטים גדולים גם. בדיוק, נכון. אבל קטעת אותו בזה שהוא התחיל להגיד את המונולוג שאני חולה עליו, של המונולוג שמחבר צניעות עם תודה, תמשיך. אבל שתמיד תהיה עבודה, תמשיך את המונולוג. תמשיך, כמו שעצרת. שתהיה עבודה, שנחייך כל בוקר, כל כך חשוב לחייך. תראה, כל אדם יש לו את הצרות שלו, את החבילה שלו, אבל אני אומר, תמיד לחייך. בא מישהו, אני שמעתי את זה, לא זוכר באיזה מנחה שסיפר, שהוא אומר שהוא הלך, היה לו כל הזמן, הוא היה מרגיש שיש לו צרות. הוא היה מרים את הראש לאלוהים, אלוהים, למה יש לי כל הצרות האלה? תוריד ממני את הצרות, תראה את זה, איזה בית יש לו, תראה את זה, איזה אוטו יש לו. אלוהים אמר לו, תקשיב, ונמאס לי, מחר אתה הולך למגרש הכדורגל הגדול בעיר שלכם, ואתה רואה את כל הצרות של כולם, ותבחר איזה צרות שאתה רוצה ותלך. הוא למחרת קם, הלך לקח את השק שלו, של הצרות, והלך למגרש, והוא רואה כל אחד, מה זה שקים של צרות? שקים, הוא אומר, אלוהים, עזוב, תשאיר לי את הצרות שלי, את השק שלי, אני הולך, לא רוצה יותר מזה.
אחלה סיפור. זה באמת. כן, מוסר השכל, אתה יודע, יש את הדברים. חזק מאוד, מוסר השכל חזק. אבל ברוך השם שאנחנו אנשים מאמינים, ובבוקר שמניחים את התפילין, ואומרים תודה רבה לך, הקדוש ברוך הוא, על מה שנתת לנו, ילדים, נכדים, שישאר ככה, שיהיה טוב. הקורונה תעבור. אמן, אמן. אמן, תראה איזה חמוד. תהיה בריא. תפילין, הכרת הטוב, דברי טעם, צניעות, תתראיין כל יום, אחי, בחייך. לא רק אצלי, אגב, שהלוואי יראו אותך. שמע, אני חושב. עכשיו אני אפנק אותך, אחרי שנסיים את הרעיון הנעים הזה, שכל עם ישראל יראה את השואו ריל שלך. אגב, שהוא נערך לפני שנות ה-80, אז שנות ה-80 לא מופיע בשואו ריל שלו. כן, בטח, הוא נערך לפני 5 שנים בערך. כן, אז הוא נערך לפני ש... אז לא מופיע, אז תדעו כולם ששנות ה-80 גם זה חלק מהרזומה שלו. כן, זה יהיה, כן, אז תכף אנחנו נראה את זה. יש לך עוד עם איזה מילה? כי אנחנו... אני אומר שבאמת אבי צריך לארגן אוטובוסים מהמרכז, מתל אביב, משנקין וזה לבית שאן. אוטובוסים שיגיעו אנשים לכמה ימים, יצאו אנשים אחרים, וואלה, יראו את אבי, יראו את הרב הרמה, יראו את כל הצדיקים בבית שען, דרך אגב, בכל הפריפריות, ויבינו שאפשר להיות טיפה יותר צנוע ולהגיד תודה, והכל יהיה טוב. כמו מדברים באותה שפה, אנשים מהמקומות האלה, באותה שפה, כאילו, ממש, זה כמו שפה, אפשר להגדיר אותה כשפה, זה שפת הצניות והכרת הטוב. זה כמו שאומרים לי, אתה יודע, אנשים נשבע לך, גם מדרום תל אביב, במרכז אומרים, על שנות ה-80 זה כאילו מה, אנחנו, מה, כאילו אנחנו גדלנו בתוך הסדרה הזאת. כאילו גדלנו בתוך הסדרה. שמח שזה מתחבר להמון אנשים. רק תעשה לנו טובה, לי ולמני, שאם אתה תופש אותנו באיזה דבר קטן, תמחל לנו ואל תתקע לנו דוח. כן, הוא שוטר, השוטר הזה הוא קצין בעייתי, הוא קצת, אתה יודע, שוחד, מרמה, הפרת אמונים וכל השטויות האלה, כן. אחי יקר, אני מה זה מודה לך, ותכף אנחנו נראה את השואוריל שלך, שכל מי שמחפש שחקן בקנה מידה ארצי ובינלאומי, יגיע לאבי טנג'י, תכף נראה אותו. אבי, תודה רבה. שבוע טוב. תודה רבה לכם, שבוע טוב. ביי, ותמסור לכל בית שען. תודה רבה לכל בית שען ולכל האנשים הטובים, להתראות. תודה רבה, רבה. ביי, ביי. איזה חמוד, עכשיו נראה את השוריד, יש את השוריד יפה. משהו חמוד. תראה. מה קורה חבר'ה, אפשר לעזור לכם, חפשים משהו? מה זה, מה קרה? יש לך כאן רכוש גנוב? איך אני יכול לדעת? אני קונה מאנשים. מתכוון לגנבים. אני לא יכול לבדוק כל אחד. אנחנו מחפשים מחשב כזה. סמסונג. שחור, עם מדבקה שנאמר עליו. אם מישהו בא למכור לך כזה, אתה מתקשר אלינו. אין בעיה. אתה מברר גם אצל כל המקורות שלך. מה המקורות? אתה עצמנו אותי. היה לי מקורות. תגיד, אתה רוצה שנתחיל לבדוק את כל החנות? נו, ומה אני אגיד לאנשים? תגיד להם, מוטי המניאק. יחס של סדרות, כמו משפחה קטנה. כולם מכירים פה את כולם. אתה יודע כמה פעמים יצא לי לעצור פה מישהו שאני מכיר? בלי סוף. רגע שאני שם עליי את המדים, שטרה נחות, משפחה נחות. לא מערבב. הכל 100% פוקוס. רק בגלל שהוא ערבי, השתכנענו שהוא לא חלק מהצמחונים האנרכיסטים. לא, אני באמת צמחוני. אני לא הייתי מתמקח. יום ראשון בבוקר, אני מתחיל להראות. זה מחירה פומבית, תאמיני לי, אנשים מציעים עוד 1,000 יותר בשביל לסגור על המקום. זו הייתה תקופה שאני כבר רציתי למות בדייטים. בסך הכל הודיעו שיש נזילה, סגרתי את הברז. אתה זוכר את הפגישה עם המנהל של המינימרקט? מה זה העבודה הזאת בכלל? עבודה במינימרקט, משהו כזה, משלמים 4.5 בחודש. לא אם ישתבח שמולה עד איתה לנו כבר נסע. אה כן, מתי דיברתם? עם מי? עם אלוהים. שמולה אמר משהו, עושים את זה. אתה הבנת אותי? אתה הבנת אותי? אבי טנג'י, שחקן מופלא. וידר, אתה מוכן עכשיו לאיזו הפסקה? כן. מוכן? כן. אז יוצאים להפסקה. ותחזרו אלינו אחרי ההפסקה. בהחלט. מני פה. כבר.
הלאה, אתה וידר. לא אמרת שום דבר מצחיק עכשיו, אנחנו... כל הפרסום, כל ההפסקה... אנחנו עושים בכאילו, שחזרנו כאילו... כל ההפסקות עושה לי מתיחות ושיגועים פה. הלאה, אתה... תגיד לי, יש לך... פייסבוק אני יודע שיש לך. טוויטר יש לך? לא, וואלה לא. טוב, עוד הגעת לרמה האינטלקטואלית. כן. אגב, גם לי אין, אבל אני מצליח לראות כל מיני ציוצים. אתה יודע, שולחים לי. הייתי רוצה שתראי איתי ביחד איזה כמה ציוצים של אנשים... יאללה, בחבוד, בחבוד. תתעצבן קצת כמוני. שים לב. תראה את הציוץ. זה היה ברור שנתניהו שקרן ונוחל כרגיל, רק שעכשיו האמת חשובה ועיתונאים רודפים אחריה וחושפים את השקרים של ביבי. מיד. אין חיסונים ולא יהיו לפחות עד קיץ 2021. בתחילת 2021 יהיו חיסונים רק לבלפור ולחלק מהביביסטים. עכשיו, תשימי לו תאריך, 16-11-2020. חודש... וחצי מהיום. אוקיי. מה יש לך להגיד על נביאי השקר במחנה השני? אגב, זה לא רק אחד, זה סדרה של אנשים בדמותו של אלדד יניב, שפשוט לא מכירים באמת, מסלפים, מבלבלים את השכל, לא נאחזים בכלום, מפיצים פייק ניוז, ותראה מפני חודש וחצי מה הוא אומר. מה דעתך עליו? והיום? אנחנו כבר מיליון מחוסנים. כבר שאנחנו מדברים, זה עולה ועולה, בטח כבר מיליון 200, 100, מיליון 200, אני כבר לא יודע. אבל שים לב לניתוק של האנשים האלה מהמציאות, ומה הקטע שהם לא ממש משלמים על הדברים האלה. אני לא רוצה שישב בכלא על זה או משהו, אבל אין איזה... הרי הוא ימשיך, אלדד יניב ודומיו, ימשיכו להגיע לתוכניות, וימשיכו להיות הבן אדם הזה שמעריכים ומכבדים את העמדה ואת הדעה שלו. אגב, זה מאוד מתחבר לאמנון אברמוביץ', שאמנון אברמוביץ', יש לו איזה 100-200 דוגמאות כאלה לבלבולי שכל שלא עמד מאחורי כלום, והתבררו כאור ופרר, והתבררו לא רוצה להגיד את המילה הזאת, אבל כשטויות במיץ של אדם שנחשב מישהו מאוד מאוד חכם, ומדבר ב, אתה יודע, עם האיזוז וזה שיש לו, אני אומר מה שאני אומר, לדברי אלוהים חיים, ואלוקים חיים, ואחרי זה מתברר כשטויות במיץ. אלדד יניב, הוא, אני חושב, כמעט כל יומיים לפחות באיזה פאנל בטלוויזיה, יחד עם גלון, יחד עם כל החבורה הזאת. יש לו אג'נדה אחת, אין לו בעיה עם ביבי, ביבי לא האישו שלו, יש לו בעיה עם בוחרי ביבי. יש לו בעיה עם בוחרי ביבי, כי הוא יודע שבוחרי ביבי הם לא בסטייל שלו, הם בסטייל של חולדאי. חולדאי, תל אביבים, ישראלים, אנחנו לא ישראלים, אני לא ישראלי, אני ואתה לא ישראלים, אנחנו מלבנון באנו, אז יש לו בעיה איתנו, ואז מה הוא אומר? בוא נתקוף את זה בכל מיני ציוצים שקריים, ברעיונות, הרי אתה יודע, הוא כבר נותן הרצאות לאנשים שהתראיינים בערוץ, דבר ראשון שאתם באים לתוכנית פאנל, אתם צריכים להגיד, לא יהיה ראש ממשלה עם שלושה תיקים, ראש ממשלה שלך זה כבר טקסטים, תסתכל, כולם אומרים את זה, אבל עוד לא היה משפט. לא, הם אומרים לנו שאנחנו מכירים לאנשים מהימין, שאנחנו מכירים דף מסרים. כן, אנחנו גם טיפשים, אנחנו מבינים מה שמנדלבליט אמר לשי ניצן, שהוא יתפוס אותו בביצים. אנחנו לא מכירים מדפי מסרים. מה כתוב פה ביטר? זה לא מנוקד. בחיים לא. אנחנו אומרים חופשי מה שיוצא לנו להגיד כתוב? להגיד. לא, היה צריך להיות כתוב, אנחנו אומרים מה ש... כן, כן, אנחנו אומרים מה שאנחנו רוצים, אף אחד לא יקבע לנו, הבנתם? עכשיו פה כתוב, אנחנו משקרים, מודים שמשקרים, וכל זה למטרה אחת. לזרוק את נתניהו הביתה, אבל בעצם לזרוק את כל בוחריו. שום דבר, הוא לא הולך לשום מקום. הוא לא הולך לשום מקום. הקיצר, יש לנו עוד... אתה יודע, חלמתי על הרגע הזה, כל יום שראיתי אותו בטלוויזיה, את אלדד זה, חלמתי על הרגע שאני אשב, יתנו לי מיקרופון, ואני אראה לו את השיטה שלו, תאמין לי אלדד, עם כל הפקה-פקה שלך, גם אני יודע לעשות את זה. שב בבית, אתה רק מעודד שנאה ורוע. בהחלט, אני איתך. אבל עכשיו שים לב לזה, רינו צרור. תאריך, לא מופיע פה התאריך, אבל לא משנה, זה ברור שהיה לפני זה בסביבות חודש כזה, זה הסיפור. רק 100,000 יחוסנו, אם וכאשר, ולכל היותר, על פי ההסכם עם פייזר, ברבעון הראשון של 2021. לא 4 מיליון ולא נעליים. לוי חשף... מה זה? לוי חשף? לוי חשף. הוא לא רוצה שנדע.
כאילו, אוקיי, עוד אחד שכאילו, עוד נביא... כן, כאילו עוד חספור. משיח שקר, עוד משיח שקר שלא רואה מטר קדימה, שיש לו את הדיבור החלש, שזה ארגב הבוקר, שמעתי, יש לו עכשיו... לא, קוראים לו רינו צרור. כן, צרורות של שטויות, צרורות של שקרים. עכשיו, הבוקר שמעתי אותו ביחד עם רזי ברקאי, הוא הצטרף אליו בבוקר בגלי צהל, ואתה שומע בגלי צהל, התחנה של החיילים, אני תמיד אוהב לדבר... רזי ברקאי, גלי צהל? תקפיד על להגיד את זה, התחנה של החיילים. והתחנה של החיילים מראיינים מישהו ש... איש שמאל קיצוני ש... מדבר על זה שבאו לעשות, דרום הר חברון, צהל להרוס בתים שנבנו לא חוקית, בצורה בלתי חוקית, ומישהו שם נפגע בגלל שהוא השתולל על החיילים, וירו בו את האות, ואתה שומע איזה אג'נדה אחת בתחנה של החיילים בגלי צהל, איך מחבקים את האג'נדה של האויב שלנו. איזה יופי, איזה תחנה. לא יאומן. מדהים, וכן, ואתה שומע, אתה איש שמאל הקיצוני, והם אומרים לו, אתה צודק, והנה צרור, וזה מחבקים אותו, וזה, אתה בהחלט, והוא מדבר על כמה הם טובים, אלה שבהר חברון, המתיישבים הפלסטינים שבאו בכוח להתיישב שם בלי אישור מאף אחד, וכמה הם הטובים, וכמה הם המסכנים, והם הקורבנות, ואתה, ו... אפשר גם פה להגיד מילה החיילים, טובה. התחנה של החיילים. מילה טובה כן. על גלי צהל, לא אני רוצה יש. להגיד... הוסיפו את ברדוגו, הוסיפו את איבגי, יש איזה מגמת שינוי, ואותה הוביל איש אחד. עכשיו אני רוצה לשאול את האלה באוזניה, אם יש לנו את האיש הזה שאני אוהב על הקו, אם הוא כבר על הקו. עוד לא? אז נעבור לפינת ספורט. זה שאתה אוהב. זה פה, אני אשמח לשמוע וללמוד. אז בואו, לפני שאנחנו נעלה את השר היקר על הקו, אנחנו נדבר עם... תום אברמסון שלנו, שמעדכן אותנו, למרות שאני יודע כמעט הכל, אבל הוא תמיד מוסיף לי דברים שאני לא יודע, על הספורט בארץ ובעולם. אז עכשיו, תום יקירנו, כן אחי? כן, צהריים טובים, מני, יוסי. שבוע טוב, שבוע טוב. אהלן, אהלן. האתגר שלך, תום, זה להביא לי ידיעה שאני לא יודע עליה. קשה, מני. קשה, לא, בסדר. כן, קשה להפתיע אותך. אז בוא נתחיל, לא, אני רק רוצה לספר לך שאני ראיתי... צפיתי במשחק של אבדיה, זה אני האחרון, עם ה-11 נקודות, ובניצחון, בתבוסה שעשו למינסוטה. נכון. אז בוא, דבר איתי על זה. מול בערב, לא? זה היה בלילה האחרון או לפני? כן, בין שישי לשבת. בין שישי לשבת זה היה. כי ראיתי את זה רק אתמול, מוקלט. כן. אז בוא נספר, ניצחון ראשון לוושינגטון על מינסוטה, 139. כמו שאמרת, ניצחון ראשון לבני אבדיה וקבוצתו. במשחק הזה נראו טיפה יותר טוב משאר המשחקים. אז בני באמת שיחק את המשחק הכי טוב שלו עד כה. 11 נקודות, 7 ריבאונדים, 3 אסיסטים, 27 דקות על הפרקט. בהחלט בני אבדיה מתחיל לצבור את הביטחון הראוי והטוב. ובלי איבוד כדור. כן, ובלי איבוד כדור. ביל, כמובן שביל הוביל את הקלעים עם 31 נקודות, גם משחק מצוין. אז מקווה מאוד שאתה יודע, זה הניצחון הראשון שיבשר על המשך הרבה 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 יותר טוב. כן, אחי, אתה יודע, רציתי לשאול אותך, איך אתה מרגיש כשאתה רואה את ראסל ווסטברוק והספסל, עם היחס שהוא נותן לדני אבדיה, שמת לב לזה? כן, דני אבדיה, מני, מתחיל... הוא מתחיל להיבנות את השחקן המוביל של הקבוצה, לאט לאט. הוא מתחיל להתאבד, גם בהגנה, הוא שיפר מאוד מאוד את ההגנה. בהתקפה, אתה רואה שהוא משתף בהתקפות כמו שצריך, מוסר כדורים, הכדורים עוברים דרכו. זאת אומרת, לא איזה שחקן עודף שם, אתה יודע, שלא מתחסים. הוא ממש נהיה שחקן מרכזי, באמת. כן? לא, התכוונתי יותר לא לחיבוק הזה, האבאי הזה, כאילו לקח אותו תחת חסותו כזה. אם אתה רואה מחובקים, הוא מסביר לו דברים, שזה היה נחמד, שזה היה כן. מחמם לב. כן, באמת מחמם את הלב. כן, יש עוד איזה משהו בספורט שמעניין? אז כן, יש הרבה נושאים. אתמול ליגת העל עם מכבי חיפה. יאללה, דבר עד שיגמר לנו הזמן. כן, יש הרבה נושאים. הופ, נגמר לנו הזמן, אחי, נגמר לנו הזמן. לא, סתם, דבר. אז מכבי חיפה מנצחת את הפועל חדרה אתמול בציון סמי עופר 1-0. ניצחון ליגה שמיני ברציפות. שירי עם שער הניצחון, דקה 49.
כרגע 11 נקודות מפרידות בין מכבי חיפה למכבי תל אביב, שאומנם תשחק מחר מול מכבי פתח תקווה, אבל עדיין הפער כרגע הוא גדול מאוד. מכבי חיפה עד עכשיו... כמה נקודות? תעדכן אותי. כמה נקודות? 34 נקודות מ-42 אפשרויות. מאזן בהחלט מכובד לירוקים מהכרמל. בהחלט, ולא, במקום שני, כמה נקודות? כן, מקום שני, מכבי תל אביב, עם 23 נקודות. אבל עם משחק חסר מול מכבי פתח תקווה, שמחר הוא יערך. שזה נחשב משחק צמרת כיום בארצנו. כן, כן, בהחלט. כן. יפה יפה, סחטן על מכבי חיפה שמתחילה להראות סימנים של אולי אליפות אחרי שנות בצורת רבות, ארוכות. אתה יודע, בני, כל השנים אומרים שהאליפות עוברת דרך הקבוצות הקטנות. אז אתמול מכבי חיפה לא משחק גדול יותר מדי, אבל ידעו, אתה יודע, לשים את הגול הזה שחסר בדרך לניצחון. כן, אני רציתי להוסיף על מה שהוא אמר, מרם אברהם. אברמסון, כן. אני רציתי להוסיף שאין מה להוסיף, וכל מה שאתה אמרת, אני... לא, אתה לא רוצה... אני לא מבין הרבה בספורט. אתה לא רוצה לשמוע איזה משהו על... הפועל נעריה במשהו, איזה הישג של נעריה... יש, מה, אתה יודע משהו על נעריה? בוא, וואלה, מעניין אותי. בצליחת רחובות, לא יודע. לא, אתה האמת עכשיו לא. אתה מבין? נעריה לא מדברים על זה. לא, בינתיים לא. בעזרת השם, יעלו מעלה מעלה. אז בוא נמשיך. תמשיך אחי, תמשיך. כן, עם ליגת העל, יש באמצע השבוע עוד מחזור. מכבי חיפה תשחק כבר ביום שלישי הקרוב במשחק חוץ מול הפועל באר שבע. יש עוד מחזור למי שלא יודע, למי שפתאום יראה משחקים וזה ולא יבין מה קורה. אז עוד מחזור ליגה, המחזור הבא. יום שלישי הקרוב מכבי חיפה במשחק חוץ מול הפועל באר שבע. ומכבי תל אביב תארח את בני יהודה ביום חמישי אבל. אז זה באמצע השבוע. חוץ מזה, אתמול היה משחק ביצליון טדי, ביתר ירושלים מול הפועל חיפה. ביתר ירושלים כבר הובילו 3-1 על הפועל חיפה, וכמה נגמר? 3-3. מסכנים אלה בווינר, תמיד אני חושב על אלה בווינר ששמו זה, ואז בום, תמיד זה קורה להם. יש זמן לעוד שאלה? תשאל מה שאתה רוצה. אני רוצה לשאול אותך, איך משפיע על השחקנים העניין הזה שאין להם את אוהדים במגרש, את כל הצעקות, את כל ה... שזה נותן אנרגיות? אין ספק, אין ספק, יוסי, שיש פה משהו מאוד מאוד חסר לשחקנים. אתה רואה את השחקנים, לפעמים אתה רואה, בלי חדוות משחק, זאת אומרת, כל מה שמטריף אותם זה הקהל, במיוחד, אתה יודע, ביצבים הגדולים, על קבוצה כמו מכבי פתח תקווה, הפועל רעננה, זה לא כל כך משפיע. אבל ביתר ירושלים, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, עם מצדיונים מלאים, זאת אומרת, מכבי חיפה בעונת אליפות, לפני שהיה 10 שנים, מצדיון מלא, אתה מבין? מצדיון מלא והקהל בטירוף והכל. כן. עכשיו, אתה רואה משחק אתמול, שמכבי חיפה מובילה את הטבלה, בלי קהל, בלי כלום, השחקנים, קשה לשחק ככה, בסופו של דבר, כדורגל, ואפילו הרד תרבות והכל זה בשביל ה... זה בשביל הקהל, וברגע... זה כמו הופעה שלי בלי קהל. כן, אבל מצד שני אפשר להגיד שאולי לפעמים זה... הלחץ הזה שירד מהקהל אולי עזר פה, ואתה לפעמים אפשר מהזווית הזאת להסתכל על דברים. כי קהל בכדורגל יכול להיות מלחיץ שאלוהים ישמור ויציל. וגם בכדורסל, לא רק בכדורגל. אתה יודע, מני, יש כאלה שאומרים שבגלל שאין קהל, מכבי חיפה מצליחה, כי כל השנים בעצם מה אמרו? כן, היו 18,000 מנויים, מכרו. כן, מטורף. בדיוק, שסמי עופר מלחיץ את השחקנים. אז עכשיו, בלי קהל, אז מכבי חיפה בראש הטבלה. אחי היקר, אתה מה זה... אני מה זה אוהב את הפינה הזאת? תראה, מני, אנחנו... אני אוהב את הפינה הזאת, לא יעזור כלום. תום, אחינו, אני מודה לך מאוד. תביא לי עוד ידיעות כאלה. מה? כן, רק פשוט שנגמר לנו הזמן, פשוט. הנה, הכדורגל האירופאי, אתה רוצה גם? אז תכין לי את זה למחר, בעזרת השם. אוקיי, אין בעיה. טוב, אחי, תודה רבה. כל טוב. יוסי, תודה רבה. שבוע טוב. תבורך. להתראות. מרבה ספורט. איזה חמוד אברמסון, זה היה... אני כמעט הפסקתי לשן מהשיחות איתו. הקיצר, אנחנו נמצא להפסקה קטנה לפני כאילו הייליט של התוכנית, עם הרעיון שאנחנו מחכים לו כולנו. הפתעה, לא מגלים? הפתעה, שר אוחנה. טוב, אנחנו כבר חוזרים. אל תגיד שהשר אוחנה... ויקו.
פיטר, איך לא הזכרת לי? אני כבר, אני לפחות ארבע פעמים בתוכנית עושה את זה, מנשק את ספר דברים, אתה יודע, אתה קורא את זה, יש לך דבורית, תביא לי נשק, תביא לי נשק. גר, זה ספר, אתה לא יודע איזה סגולות יש בספר דברים. או לאמן שלא סוכר. עד כמה עומק יש בספר הזה, ואיזה דברים קורים למי שקורא אותו. כן, כן, כן. אז עכשיו אני אשאר עם הכיפה על הראש ככה, בשביל הרעיון הבא, אני מקווה שיתקיים, כי מתקשים להשיג את השר, תפוס. וואלה, כך. הוא כאן. שמתי כיפה לכבודו, תראו מה זה. השר דברים לחבר... נעים, דברים נעים אמרתם, ידידיי. שבוע טוב. שבוע טוב, שבוע מבורך. חבר, יותר חשוב, לגוד החבר. החבר, כי הוא חבר באמת. מה שלומך, אמיר אוחנה, השר לביטחון פנים, והחבר. ברוך השם, היה לנו נשיא, קראו לו יצחק נבון, אמר, מה יתעונן אדם חי? אתה מכיר היטב את התקופה הזאת, אני מדבר על שנות ה-80, כן? בהחלט, יצחק נבון זה מ-78 עד 82, אני אפילו זוכר בתור... כן, עד 83 אפילו. כן, בהחלט, אהבנו אותו, אחרי זה הוא נהיה שר חינוך במפלגת העבודה, ואז אהבנו אותו פחות, אבל בסדר. אז מה, איך אנחנו עושים... בקיצור, לשאלתך, מה יתעונן אדם חי? כן, כן, זה משפט חזק מאוד. זה גם מהמקורות שלנו, אגב. בהחלט, בהחלט. השר היקר, תגיד לי, יש לך זמן לדבר עם אנשים עכשיו, עם אנשים עם תוכנית בוקר ששטותית בטלפון? תגיד, יש לך זמן לזה? חלילה, חלילה, אל תמעיטו בערככם, אתם עושים עבודה מצוינת. יש כל כך הרבה אנשים בציבור שמשוועים ומייחלים לשמוע את הקול שלכם, כי אתם מייצגים אותם, ולצערי הם לא רואים את זה במיינסטרים התקשורתי, הם לא רואים את זה ברבים מהאולפנים, אבל אתם נותנים את זה, אז... אנחנו מייצגים אותם, אבל אתה מייצג אותנו, ואנשים כמוך שנמצאים בממשלה, אתה גאווה של עם ישראל בכל פרמטר. אני מעריץ אותך על האמת שלך. אתה יודע שאני מעריץ אותך, זה לא שעכשיו אני אומר את זה רק פה, אני מימים ימימה מעריץ אותך. אני אוהב אתכם, באמת אוהב. לא, אמיר, הוא אמר לי מקודם, אוף, עוד פעם האמיר הזה, אוף, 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 נמאס כבר, ככה. כן, אתה לוחם צדק, ולוחם צדק שמשלם הרבה בשביל הצדק שלו, בשביל הצדק שלנו. יש לצערי הרבה על מה להילחם, ימים קשים. יהיה לך כוח, אני מאחל לך. אני שומר על אופטימיות גבוהה מאוד, אני חושב שאנחנו נצליח סוף סוף להביא הכרעה בבחירות אנחנו האלה. אנחנו סומכים עליך, איי, אמן, אמן. אתה זוכר שהתפללנו ביחד ל-61, זה היה לפני איזה שנה וחצי, שנתיים, אז אנחנו נתפלל עוד פעם ל-64 אפילו יותר, בעזרת השם. מה עם המפכ"ל החדש שכבר הוא יהיה? מתי הוא יתחיל לעבוד או שמטרפדים לך את זה כמו שמובילים לטרפד דברים? לא, לא, קודם כל, החל מיום שישי בשעת צהריים, גם קובי שבתאי וגם הגברת קטי פרי, גונדרית קטי פרי, יושבים על כיסאותיהם, והם ראשי הארגונים. לצערי, מסיבות עלומות, באמת עלומות, אני רציתי להביא אותם למינוי של קבע, אתה יודע, די, כבר עבר מספיק זמן. ניצלתי את החודשים האלה שלי בתפקיד, את החצי שנה שלי בתפקיד, כדי לראיין את כל הניצבים במשטרת ישראל, וחלק מהניצבים בדימוס, ואת כל הגונדרים בשירות בתי הסוהר, ואחרי שביקרתי ביחידות, באגפים, במחוזות, בבתי הסוהר, והתרשמתי שאלה הם השניים, הבאתי אותם לוועדה, לוועדת גולדברג, והיא אישרה אותם. לכן אני ממש לא מצליח להבין איזה נימוק יש למישהו לעצור את המינוי הזה מלהיות מינוי של קבע. אבל בני גנץ, שאמור לאשר כל מינוי שעולה לממשלה, למעשה כל נושא על סדר יומה של הממשלה, פשוט לא נתן את האישור, מכיוון שהוא פתאום נזכר שיש לו כמה מינויים שהוא רוצה, כל מיני שגרירים, כל מיני שטויות, לא יודע מה. אבל תבין אותו, אחינו היקר, אתה צריך להבין אותו, הבן אדם הזה סידר קריירה ופרנסה, אפשר להגיד, לתפקידים שלא ראויים לאף אחד מהם, לכל כך הרבה אנשים שכולם בגדו בו. כמעט כולם, נשארו איזה שניים, שלושה, וכזה עלוב, אתה יודע, אני מסתכל מהצד, אין לי שום דבר נגד המינויים שהוא רוצה להביא, אני אפילו לא יודע איזה מינויים ואיזה אנשים. לא, אני מדבר על האנשים שלו. אבל למה לקרוך? אבל למה לקרוך? אני הבנתי אותך, למה לקרוך אחד בשני? יש כרגע משטרה שהיא גוף ללא ספק חשוב מאוד, קריטי לתפקודה של המדינה, שהוא כבר שנתיים, אתה יודע, מייחסים את זה אליי, אבל אני רק חצי שנה, אבל הוא כבר שנתיים בלי ראש ארגון בתפקיד של קבע. הבאתי מפקד מאוד מוכשר שאני מציע אותו
לתפקיד הקבע. ועדת גולדברג אישרה אותו. איזה נימוק יכול להיות? אין לו שום נימוק. אגב, אין לו שום דבר נגד האיש. הוא רק אומר, אני רוצה להשיג הישגים. זה פוליטיקה קטנה, זה ממש לא ישראל לפני הכל. אתה יודע מה היה חסר לי? היה חסר לי מחמאות משדולת הנשים ומרב מיכאליות למיניהן על מינוי של אישה לתפקיד כל כך בכיר. למה אני לא שומע את זה מספיק? כי זה השר אוחנה מינה את זה? אני אגיד לך משהו. קודם כל אי אפשר לחשוד בי שאני נגד מינוי נשים. גם כשרציתי להביא ממלאת מקום לפרקליט המדינה, זו הייתה אורלי בן ארי, לצערי זה תורפד על ידי בית המשפט והשופט מני מזוז, אבל אילו היא הייתה יושבת שם על כיסה, אני בטוח שזה היה מוסיף לאמון הציבור בפרקליטות. גם ממלאת מקום מנכ״ל משרד המשפטים, הבאתי את הגברת סיגל יעקבי, אבל אף פעם לא עשיתי, והנה אני אומר את זה כאן בשידור, אף פעם לא מיניתי אישה בגלל שהיא אישה, אלא מיניתי את האנשים הנכונים, כי יש להם את הסגולות והתכונות והפעולות המתאימים לעמוד בראשי הארגונים. אם זה אישה או גבר, לי זה לא משנה. כמו שצריך. אני מאוד גאה במינוי שלי את קטי פרי, קצינה מאוד מוכשרת, ובעזרת השם גם היא תביא בשורה לשירות בתי הסוהר. לא, הנה, שר שאומר בעזרת השם, זה כל כך חסר בצד השני. אוי, תמיד השרים מהצד שלנו אומרים בעזרת השם. והשם איתם, אמן אמן. וידר, יש לך משהו להגיד לשר, לברך אותו לשבוע אחד, אני רוצה לאחל הרב, לרב, הוא צדיק, לכבוד השר, שיהיה לו כוחות להתמודד עם כל מיני רוחות של מלכות הרשע, בפירוש ככה אני קורא, ויצליח להביא את הצדק ואת האמת, גם בפרקליטות, בעזרת השם, שאנחנו לא חיים עם כל הכל, כל השמועות שאנחנו יודעים על מה שמנדלבליט אמר, תופס אותי בגרון, תופס... איך אפשר לחיות עם דברים כאלה בצורה כזה? איך אפשר? התשובה היא שאי אפשר לחיות עם זה, לא צריך להשלים עם זה, צריך לתקן את זה. לצערי, במשך החודשים האחרונים היה שר משפטים שראה בעצמו יושב ראש ועד העובדים של משרד המשפטים, חומה בצורה להגן על כל קלקולי ושחיתויות המערכת, ואני נוהג אחרת גם בתפקיד הקודם שלי. גם בתפקיד הזה יש הרבה מה לתקן במשרד לביטחון הפנים, במשטרת עכשיו. ישראל, בגופים. אני פה כדי לתקן. אני רק מקווה שהציבור ידע להתעזר גם בסבלנות, כי אנשים חושבים שאם אחרי 6 חודשים בתפקיד, או 7 חודשים, עוד לא הכל מושלם, אז נכשלתי בתפקידי, יש גם כאלה. אני לא בכל נשאלת. אופן נשאר כדי כבוד השר, לעלות חיוך על כבוד השר ככה ביום כזה, אני רוצה להגיד לך, כבוד השר, שאתה באת לעבוד. יש אנשים שבאים לשבת בכיסא, אתה באת לעבוד, ואנחנו אוהבים אותך. כפרה עליך, כבוד השר אוחנה. מקודם איחלת לי שיהיה לי את הכוחות, אז הכוחות שלי מגיעים מכם, הכוחות שלי מגיעים מהציבור, אני רואה את התמיכה במהלכים שאני מוביל, ציבור, ואני מאוד מאוד מודה לכם ומודה לציבור. אתה מאוד מאוד אהוב על הציבור, סמוך עלינו, אנחנו מחוברים לציבור, אתה מאוד מאוד אהוב על הציבור, ותודה רבה, ותמשיך להצליח, ושהשם יהיה איתך, אמן ואמן. שבוע מבורך. אמן, אמן, תודה רבה, ושבוע טוב. שבוע טוב, להתראות. איזה כיף לסיים שיחה עם שר שאנחנו כל כך אוהבים. באמת. כל כך עושה ועמל בשביל לטובת עם ישראל. איך היה, אנחנו צריכים לסיים, איך היה, תגיד לי מהר, איך היה לך? עזוב, עזוב, אני רוצה עוד, זה לא מספיק. ברור שאתה תקבל עוד. חברים, תודה רבה לכל מי שצפה בנו, תודה רבה לכל מי שלא צפה בנו גם, אחרי זה הוא יצפה. בדיוק, ספרו לחברים שלכם. תודה רבה לערוץ 20, תודה רבה לצוות הנפלא שעוזר לי לקיים את הדבר הזה. שומעים אותם כל הזמן. ולימור ויוחאי ומי עוד, ואדם. כן, אדם. ולכל המרואיינים שהיו לנו, כל המרואיינים, וכל המרואיינים, ותודה לעם ישראל, ותודה לכם, ושיהיה לכם שבוע מדהים. שמחה גדולה, כל השבוע.